בשלום בית ופרנסה בלי דוחה. כן יהי רצון ונאמר אמן. תודה רבנו, תודה רבה. אחרי כזו הקדמה אני כבר נשארתי ללא מילים. אנחנו הגענו כאן מהרצאה אחרת פה בחדרה, ובעזרת השם אנחנו נדבר בהכנה ליום הדין, אבל לפני שמדברים על יום הדין צריך הקדמה קטנה. מה הקדמה? אין דומה בן אדם ששומר מצוות או הולך בעקבות היהדות מתוך אמונה לבין אדם שעושה את זה מתוך ידיעה. למה הדבר דומה? אדם נולד בבית, אבא שלו מוסלמי, מכניס לו קוראן, מכניס לו כל מיני משפטים, ואחר הוא גדל, הכל עניינים של אמונה. היום אחד הילד הזה בא לאבא שלו, אומר, תגיד, כל מה שאמרת לי כל השנים, דבר אחד ממה שאמרת לי, אתה יכול להוכיח לי הוכחה שכלית, שבאמת מוחמד קיבל את זה, שזה באמת בא מזה שברא את העולם? כי אם אתה לא יכול להוכיח לי, אני נמאס לי לאמר. לא רוצה לחיות עוד 60 שנה ככה, ובסוף פתאום יתברר שהכל היה בלוף. לא רוצה, נמאס לי. האם יוכל להביא לו ראייה? שום דבר. יגיד לו, זה אמונה, ואם הילד יסרב להאמין, מה יעשה לו? יעביר אותו אקספרס לעולם העליון. אותו דבר אצל הנוצרי. הנוצרי, הוא מראש אומר, אסור לשאול שאלות בכלל. אסור לשאול שאלות, זה כפירה באמונה. חייבים להאמין כל מה שכתוב, מאמינים וזהו. אתה אומר לו לנוצרי, אבל תראה, הדברים לא מסתדרים בשכל. מה הוא עונה? עונה, אסור להרער באמונה. אנחנו חייבים להאמין, דת זה דבר של אמונה, לא דבר של הוכחה, אין שום עניין להוכיח איזה שכלי. אנחנו, we are the believers, אנחנו המאמינים. ככה זה בבודהיזם, ככה זה באינדואיזם, ככה זה בכל ה-80 אלף דתות וכתות שיש בעולם, ככה זה עובד. בא בן אדם אחד איזה יום, המציא צ'יזבטים, סיפר את זה לאנשים, קפה עליהם, חלק האמינו, חלק פחות. הנה אלפי שנה בעקבות זה, יש לך היום מיליארדים שהולכים אחרי האבל ויהבלו. מי הם היחידים בעולם, היחידים, שיכולים בתוך 10 דקות, 10 דקות, זה מה שלוקח למי שבקי בחומר, תוך 10 דקות לגמור כל ויכוח בעולם, איזה דת היא דת האמת? רק היהודים. היחידים שיכולים לא רק לדבר על אמונה, אמונה זה דבר יפה מאוד, זה טוב שאתה מאמין שיש בורא וזה, ואתה מאמין בדרך אבותיך, זה נחמד, מורשת, מסורה. אבל אדם שלא בטוח ב-100%, כל חייו יהיה שבוי של היצר הרע. כל פעם שיש איזו תאווה, מיד הוא נופל. תפילה זה כמו בניין על הכתפיים. אוף, עוד פעם עכשיו סליחות. טוב, לא נעים, מה אני אעשה? אני דתי, נו מה? עוד פעם לקום, עוד פעם ללמוד, עוד פעם לתת צדקה. מי זה בכלל הפרזיט הזה? מה הוא בא אליי? כל מצווה הכי קטנה זה משימה כמעט בלתי אפשרית. למה? כי זה אימור. 100% אימור. כמו לזרוק קוביה עכשיו. רוב המאמרים שהולכים להפסיד כסף, הרי הם מפסידים כמעט תמיד. אז למה הם הולכים? כי יש איזה משהו בתוך הראש שברגע שהוא הולך הוא חושב שהוא ירוויח על בטוח. בכל אימור, משחקי קוביה. אז בואו זורקים קוביה. מה אתה זורק קוביה? זה 50-50. 50% ניקוי להפסיד את הכסף שלך, איזה מין טיפש אתה. כל אדם שיבוא ויגידו לו, עכשיו תשקיע $1,000,000 בבית. 50% תרוויח, 50% תימחק. יש אדם שנורמלי שישים את הכסף על 50% הפסד? באימורים זה יותר גרוע, זה מתוכנת שתפסיד 70%. 70% סיכוי להפסיד ומיליונים הולכים לאמר. מכונות מזל. זה הרי מתוכנן שבלבטים תמיד ירוויחו. אין, אחרת לא יהיה מכונות, הם יפסידו. אז כל המאמרים הטיפשים למיניהם הולכים לאמר ביודעין ש-70% הלך הכסף.
מה אתה רואה מפה? בלבלים אותן, השטן בלבל אותן. לא רואים את האמת מול העיניים. אבל בן אדם עכשיו שצריך לבסס את כל החיים שלו על אמונה, אין לך יותר מסכן ממנו. כל החיים הוא בלחץ, וואו, ואם אכלתי אותה, ואם סבא שלי עבד עלינו, ואם הרב הזה סתם תחמן, קריזמטי, דחף לנו לוקשים, בסוף אני אמות, פתאום יתברר אין כלום, אני סתם איזה גוש של חול, בבית כברות, מה, 70 שנה איזעתי סתם, ציצית בחום הזה, כל יום תלי, תפילין, אני יודע מה, אוכל קשר, אסור, מותר, ויתרתי על כל כך הרבה דברים, הביזנס שלי היה פתוח בשבת, כל שבת 4-5 אלף דולר בכיס, כל כך הרבה הפסדתי בגלל האימור הזה, קשה להיות דתי. אני אומר לכם דוגרי, מי שדתי מתוך אמונה, צריך להסיר בפניו לא רק את הכובע, שתחוות לו. איזה אמיץ, אני בחיים לא הייתי יכול להיות יום אחד דתי מתוך אמונה, בחיים. למזלנו, אנחנו היחידים בעולם שהקדוש ברוך הוא אמר לנו, אני לא רוצה שתאמין בי, וידעתם כי אני השם, למען דעת כל עמי הארץ, הכל בלשון ידיעה, ידיעה זה 100%, כמו שאתם רואים עכשיו כוס מים, יש בזה ספק? אם אני עכשיו אומר לכם, בואו נתערב שאין כאן מים, אתם תתערבו ישר, נכון? מה אין מים? אני מזקתי את המים, מה זה אין מים? בואו נתערב שאין לי מיקרופון ביד. אני שם 1,000, אתם שמים 500 דולר. נראה מי מרוויח, מי לא ישים? תרוצו כולכם, שימו כסף כולם, מה? רואים בעיניים שיש בו? אפשר להתווכח? זה בדוק. אני מתערב שיום בחוץ, לא לילה. מי לא יתערב איתי? כולם יתערבו איתי. הנה, הכסף שמים אצל השופט, כבוד הרב, בואו נראה מי מרוויח, יום או לילה. מובן? התורה שלנו לא אומרת לבן אדם תאמין בהשם, אלא הפוך, אתה חייב לדעת ב100%. לעולם יש בורא, וזה אני, ואותו בורא נתן לך תורה, ואותו בורא בחר בך מכל העמים, ומתוך עולם של 7.5 מיליארד איש, רק 13.2 מיליון הם בנים שלי באמת. לא בנים חורגים, בנים אמיתיים. איך יודעים שיש הבדל בין יהודי לגוי? פסוקים מפורשים בספר. איך יודעים שיש עולם הבא? פסוקים מפורשים. איך יודעים שיש תחיית המתים? פסוקים מפורשים. איך יודעים שטוב לתת כסף לעניים וזה לא הפסד? פסוקים מפורשים. איך יודעים שעבירות מביאות מחלות ומוות? פסוקים מפורשים. איך יודעים שאסור להיות גיי? פסוקים מפורשים, עונש מוות. איך יודעים שאסור להיות מחלל שבת? פסוקים מפורשים, זה יותר גרוע מרצח. זה כתוב מפורש בספר. אז נכון, אם אני עכשיו אקרא לכם את כל מה שכתוב בתורה, אין בכלל שאלה שיקומו עליי כאן, ויגידו פנאט, קיצוני, משוגע, הגזים. מספיק לנו פעם אחת, תדאגו לו להביא אותו שוב. ואני גם מבין אתכם, לא בא בתלונות. אם אני אתן לכם את כל המינון במכה אחת, תשתגעו פה עכשיו, תזרקו פה שולחנות, כיסאות. בא לגמור עלינו לגמרי זה, בתוך שעתיים גמר לנו הקומי לערב, תפתף לנו לאט לאט, סתירה קטנה, דחיפה קטנה, מחזיקים מעמד. זה בא נחת עלינו בשעתיים, שנה מוסר הכניס לנו בשעה, גמר עלינו. אבל מה הנקודה? אחרי כל הוויכוח, אני אשאל אתכם רק שאלה אחת. שאלה אחת. אני אתן לכם משל ותבינו. יש איזה רב אחד, הזמינו אותו לעשות הספד על איזה איש עסקים בניו יורק. קראו לו לאיש עסקים הזה יוסלה. יוסלה. אפילו יש לו חנות, יוסלה. אז אמרו לו, כבוד הרב, יוסלה נפטר מהמחלה, די צעיר, לא הגיע לגיל 60 אפילו. יש לוויה ברוב עם, אדרת מלך, 5,000 גבירים ורוזנים ומלכים, מגיעים כולם לכבד את הטייקון של עולם העסקים של ניו יורק. יוסלה עם השיער המחומצן ועדשות כחולות בעיניים, מכונית עם רולס רויס ככה, היו פותחים בפניו, לובש חליפות משי, בניינים, נדלן, יחדה, אופנועים, עסקים, השקעות. הלך,
בעל קבוצת כדורגל, לוויה. מגיע כבוד הרב, כולם שם כמובן, מה ליוסלה ולדת, אז כולם שם חילונים, גויים, כאלה אנשים שאין להם דת. 5,000 איש, כל אחד עם הפוזה של המשקפי שמש, כאילו שהם בוכים, באים שם ללוויה, ועכשיו אומרים, כבוד הרב, בבקשה תדרוש. הרב מקבל את המיקרופון בצער רב, תודה, בלב כבד. התכנסנו כאן כולם להספיד את יוסלה לפני שנטמן באדמה. יוסלה היה איש עסקים שלא קם לו מתחרה. כל דבר שהוא נגע בו נהפך לזהב. ככה מתחיל מילה במילה הספד. בגיל 17 יוסלה כבר מחר מספיק סחורה, קנה לעצמו אופנוע. בזמן שאף אחד בשכונה לא היה לו אופניים. בגיל 20 יוסלה קנה כבר חנות. בגיל 22 קנה מפעל. בגיל 24 כבר היה שולט על רחובות. כבר 2,000 פועלים היה לו בגיל 26. לבש חליפות הכי אופנתיות, ורוד, סגול, סבת הצער בלונדיני. בפנקס טלפונים היה לו 50 חברות, נוצריות, יהודיות, מכל העולם. הוא היה מבולבל כבר, מי באמת החברה שלי היום, שכחתי. היה לו אופנוע ים, 20,000 דולר, רק הגלגלים שם, העניינים, איך שמניעים שם. הרב מתחיל לדבר, והקהל, הגויים, המלאכים, כולם יושבים ככה, אומרים, מה הולך פה? זה לוויה של יהודים? אומר, פתאום, יום אחד החליט, קנה יחטה במדריד. אחר כך קנה קבוצת כדורגל, הלך למגרש, היה אוהד נלהב של הפועל ג'לג'וליה. עכשיו האבא של היוסלה הזה, כבר זקן, בן 80 כמעט, בא אליו, כבוד הרב, מה הולך פה? אומר לו הרב, מה קרה? תחליף נושא. מה זה השטויות האלה עכשיו? כדורגל, אופנוע, מה זה? תגיד דברים מכובדים. אומר הרב, טוב, תירגע, תירגע. הוא ממשיך. אומר יוסלה, כל מקום שהלך השאיר ילד. אבל אל תדאגו, שילם להם מזונות, היה לארג', היה מאמר אלוף בקלפים, אלוף השש-בש. אז הקהל התחיל להתעצבן, בוז, צועקים ככה. מי זה הרב הזה? תעיפו אותו מפה. הדודה התחילה לצרוח, האמא, המקללים, זורקים עליו אבנים. איך שהוא עומד ככה, לברוח, אומר להם, אוקיי, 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 אני הולך, תירגעו, אני הולך. אבל לפני שאני הולך, יש לי רק שאלה אחת. ואני הולך. שאלה אחת. יש משהו שאמרתי פה היום שהוא לא אמת? היה לו שיער צבוע בלונדיני? היה לו עדשות כחולות? היה לו מלא חברות? אופנועים? יחטה? קבוצה? עסקים? היה או לא היה? ודאי שהיה. מילה כאן לא שיקרתי. עשיתי עליו תחקיר. למה אתם כועסים? הרי 60 שנה שהוא חי, כל חייו הקדיש בלהשיג את כל מה שאני מניתי. אני באתי וציינתי תוך כדי כבוד את כל ההישגים שלו בחיים. למה אתם כועסים? במקום למחוא לי כפיים, כל הכבוד, לא החסרת פרט אחד. לא קיפחת אותו, אמרת שהוא ענק, תראה איזה גדול, גדול הדור בששבש, גדול הדור באופנועים, גדול הדור בכל מיני הבל הבלים. מה אתם כועסים? אני אגיד לכם למה. כי ברגע האמת כולכם יודעים שכולכם חיים בשקר, ושזורקים לכם את השקר בפנים, אתם לא מסוגלים לסבול את הכאב.
זו הסיבה שאנשים מתעצבנים מדרשנים שאומרים את האמת בפנים. אני מבטיח לכם, תחברו את כל אותם אלה שנופחים בלי סוף למכונת אמת, ותראו שאחד מהם, אחד מהם לא מטיל ספק בדבריו של הרב. כולם יודעים שזה אמת. אז למה הם צועקים על הרב? כי האלטרנטיבה השנייה זה לקלל ולגדף את הקדוש ברוך הוא. וזה גם חילוני לא רוצה. זה גם גוי לא רוצה. גוי שמעצבנים אותו מקלל את השם, לא? יש לו גבול. חילוני ממוצע. ממוצע. הוא מסוגל לקלל את השם? חס ושלום, מה? הגזמת, כבוד הרב, מה, אני מנשק נוזה 17 פעמים בשעה, מה? שם תהילים ברגליים כשאני הולך למשחק של ביתר, מה? מה אני עכשיו, הגזמת, מה, אני גוי? בטח שאני אוהב את השם. תעשה סקר עכשיו. קח את כל עדות המזרח בארץ. 80% מהם במכונת אמת, האם אתה אוהב את הקדוש ברוך הוא? התשובה היא כן. והמכונה תראה שהוא דובר אמת. מה הוא מוכן לעשות למען השם? זה עוד עניין. יש גם גברים שאוהבים את הנשים שלהם ומררים להם את החיים. זה לא ראיה שהוא באמת שונא אותה או שהוא לא אוהב אותה. אדרבה, שהיא לוקחת את התיקים ועומדת לעזוב, הוא מאיים לקפוץ מהחלון. אם את עוזבת אותי, אני מתאבד. כל יום באים לי 7 כאלה לפחות. כבוד הרב, אתה חייב לבוא איתי לשכנע את אשתי לא לעזוב אותי. אתה חייב, אתה חייב. למה? מה, מיררת לה את החיים 10 שנים, עכשיו פתאום התעוררת? ברגע שהוא מבין מה עומד להפסיד, אז הוא פתאום מבין, מה, אני לא יכול לחיות בלעדיה. זה מציאות של העולם. זה ככה זה, מה? אדם שעכשיו זלזל בילדים שלו ופתאום הודיעו לו שהילד שלו נשאר לו חודש לחיות. איזה רגשי אשמה יש לו? עורק את עצמו. מיד מוציא כספים, קונה לו, בא לשבת לידו בבית חולים כל היום וכל הלילה, לא אכפת לו מהעסק, הוא מרגיש כאלה רגשי אשמה. ואם הילד עברי, חוזר חזרה להתעלם ממנו. כי זה מציאות של העולם. זה שאתה מתנהג לא יפה לבן אדם, זה לא ראה שאתה לא אוהב אותו. וגם אנחנו לא מתנהגים יפה להשם, אז זה לא אומר שאנחנו שונאים אותו. כן, כל אחד יש לו את האינטרסים שלו ואת השיקולים המותרים שלו. וגם יש כל מיני דרשנים בדור הזה שגורמים הרס עצום בעם, על ידי שמקררים את האנשים שרוצים לחזור בתשובה בכל מיני הבטחות סרק ושקרים. אל תקשיבו, זה לא נכון. גוג ומגוג זה לא ליהודים, זה רק לגויים. זה רק שונאי ישראל ימותו. מה פתאום? אף יהודי לא ייפגע. כאילו שלא הייתה שואה לא מזמן. כאילו שלא נרצחים פה יהודים כל יום על ידי הישמעאלים. כאילו שאין כל בן אדם שלישי עם מחלת הסרטן שמפילה קורבנות כל רגע ורגע. כאילו שאין 1,000,001 צרות ובעיות. ברור שהשם רחמן, זה לא סתירה. כתוב בתורה שהשם רחמן. באותה תורה כתוב שהשם מפוצץ את מי שמתעסק איתו. אתה רוצה לחיות בדמיונות? בבקשה, שתקבל את הפצצה, יהיה מאוחר. מי שמכחיש את דבריי, אני מוכן להכחיש אותו בשבועה, או אני מת או הוא מת. בוא נראה אותו גבר. שיכחיש את דבריי, נעמוד בפני בית דין של 3 גדולי הדור. תביא את הרב שטיינמן, תביא את הרב אלישיב, תביאו עוד אחד מגדולי הדור, תושיבו אותם, נעבור דבר דבר. הוא ייתן את הטענות שלו, אני את שלי. אם אני מפסיד, מוכן למסור את חיי לבורא עולם. במקום. בלי שום ערעור, בלי שום ספק. אומר, נכון שהנביא יחזקאל אמר שחס וחלילה יכול להיות חורבן גדול פה בער. נכון, אבל זה לא באמת מה שהנביא התכוון. נכון שהשם אמר מחלל שבת מות יומת, אבל הוא לא באמת התכוון. נכון שהשם אמר שיש יהודים שאין להם חלק לעולם הבא, אבל זה באמת לא מה שחזל התכוונו במסכת סנהדרין. זה לא נכון. אז גמרת את התורה, אז הכל לא, אז בסדר, יש תורה, אבל זה לא מה שהתכוונו. איש הישר בעיניו יעשה. אתם רוצים לחיות בשקר או שאתם רוצים להתעורר? בתורה שלנו כתוב, השם אמת, משה אמת, תורתו אמת, אין מילה אחת בתורה שהיא לא מבורא עולם, מילה אחת. מי שחושב או מאמין שמילה אחת בתורה באה ממשה עצמו ולא מהשם, לא מצטרף למניין. כופר גמור.
הוא שובר את 13 העיקרים של היהדות שכתובים ברמב״ם. זה אחד שאומר משה בדאי, משה המציא. מי שאומר אין תחיית המתים. יא, הגזמת, מה זה הפנאטיות האלה? אני חרדי גמור, זקן עד הרצפה. כובע שחור לא עובר בדלת מרוב שהוא רחב. כל היום נותן צדקות, שומר שבת, לומד 8-10 שעות גמרא ביום בעיון. עובד על המידות. מה סך הכל אמרתי? אין כזה דבר תחיית המתים, עזוב אותנו מצ'יזבטים, לא מאמין. כפרת בתורה. לא מאמין יהיה משיח. הרבנים ממציאים, הנביאים סתם המציאו לנו צ'יזבט. כפר, אתה נהיה כופר. ברגע אתה נהיה כופר. שומעים? טעות אחת גומר את הכל. זה למה הדבר דומה? אדם עכשיו כתב כתובת באינטרנט, רוצה לשלוח אימייל למישהו. כותב את כל המילים, אותיות, רק את הנקודה הוא שכח לשים. בחיים זה לא יעבור. אבל הכל אותו, מי אכפת לו מהנקודה? מה? זה לא משנה את משמעות המשפט. בלי הנקודה זה לעולם לא יעבור. טעות אחת קטנה בהכנת תפילין, יש 1,000 שלבים. מהרגע שלקחו את הפרה המסכנה מהשדה, עד שהיא נהפכה לתפילין, עם פרשיות, עם גידים, עם כל הדינים, עם הרחיצות, שלא יחורים, ומהיצור, והשינים, ואיך גרדו את זה, ואיך צבעו את זה, ורצועות, ואיך ייצרו אותם, ואיך כותבים, ושלא יהיה בטעות עוד שנגעה, ואחר כך גרדו, ויש מקומות שטעו, וצריכים ללכת ברוורס, ויש שם שם השם, 1,001 דינים יש שם. לזוג תפילין של פחות מ-$1,000, שנה הכנה. אחד מהם לא קשורה, התפילין זה חתיכת פלסטיק ששווה סנט. מה עושים עם הפלסטיק הזה עוד דקה? שמים אותו בפח. תפילין לא שמים בפח, קוברים, כי אחרי הכל כתוב שם שם השם, אבל אין בזה כלום. אפשר להניח. תניח תפילין כאלה שעשו בהם טעות מזערית, מתוך 1,000 שלבים, טעות אחת קטנה שנראית שולית לחלוטין. למשל, פעם אחת בא לי איזה אחד שמחרתי לו זוג תפילין מהודרות. אומר לי, כבוד הרב, אני חושב שעשיתי טעות. מה עשית? אמריקאי, מה הוא יודע, מסכן? הוא גדל כמו גוי, התחיל לחזור בתשובה מהדרשות, קנה תפילין. אומר לי, אתה יודע, יש כאלה חוטים כאלה של תפירה, שיוצאים ככה בראש, אתה יודע על מה אני מדבר, 3 כאלה קטנים, ירד לי הלב. אמרתי, אל תגיד שחתכת אותם. אומר, אני חשבתי שיש קצת דפקט בייצור, שישאירו שארית, חתכתי את זה עם סכין גילוח. אללה, אללה, חתכתי. פסל את התפילין. זה גיד של הבמה, זה יוצא גם במיוחד בפרשייה הנכונה. פסל את התפילין. מה עשה? תפילין זה לא, לא אותו דבר, לא הכל אותו דבר. פסל את התפילין. שברך ברכה לבטלה. יוד אחת חסרה. יש בפרשיות מאות של אותיות, מאות בכל פרשייה. יש לפעמים יוד, אם היא חסרה, זה לא משנה את משמעות המילה. כל אחד מבין על מה מדובר. נכון או לא? יהודים זה לא אותיות קריטיות בלשון הקודש. עם יהוד, בלי יהוד, ברוב המקרים מבינים את המילה. אז מה קרה? נשאר אותה משמעות. אני עדיין אוהב השם. אני עדיין מבין את ההוראה, ואני קורא את זה אפילו בתפילה. מה קרה? פסול לגמרי, כלום. שומעים? זאת אומרת, האמת האלוקית היא אמת של 100%, לא של 99.9. גם אחד, ספר תורה, מילה אחת חסרה, מתוך 305,000 אותיות, 304,805 אותיות. אות אחת חסרה. מה זה אות אחת, יוד קטנה, שלא משנה משמעות של אף מילה, מתוך 304,805, 804. פסלת את התפילין. שמים את זה במזוודה של המטוסים, הסבלים בקנדי תופסים את המזוודה, ראיתם איך הם מעיפים את המזוודות? תסתכלו מהחלון של המטוס, איך הם מרימים את המזוודות, הם חושבים שלא רואים אותם. זורקים, וואי, $30,000 ספר תורה לפנים. מה, צריכים לקחת אותו לתיקון, חסרה מילה, חסרה אות. תיקון, רק תיקון, פסול לספר. לא פסול, אתה לא יכול לשים אותו בתיק. אתה צריך להחזיק אותו עם מלווים וכו', צריכים 10 ללכת איתך, יש בזה דינים, זה לא צחוק. אנחנו התורה, הספר שלנו ניתן לעיני מיליוני עדים. אם היה רוצה נוכל
כמו מוחמד וחבריהם, לבוא ולשכנע קבוצה של מיליוני אנשים מתוך עם מסוים שקיבל את התורה מבורא עולם. הדרך היחידה לרמות את האנשים היא על ידי שמספרים להם פעם קרה כך וכך. כולכם חייבים להאמין, ומי שלא יאמין אני אקרות לו את הראש עם החרב. רק ככה אפשר להשליט דת של שקר. דת של אמת, בלי איומים, אפשר להשליט רק בדרך אחת. הדרך היחידה שאפשר לתת דת של אמת זה איך שהתורה ניתנה. תכף אני אסביר את דבריי. אם אני נוחל עכשיו, רוצה לרמות את כולכם, אין דת עוד בעולם. כל אחד מאמין במשהו אחר. אני הופעתי פתאום. הגעתי כאן לאולגה, רבותיי, יש לי בשבילכם בשורה. הנה, ספר. רואים? פעם ראשונה בהיסטוריה קיבל מישהו ספר מבורא עולם, וזה אני. נא להשתחוות לי כולם, לעמוד בתור, לנשק לי את היד, שבו חזרה, אפשר להתחיל. טוב, אם אני בא ומספר לכם כזה צ'יזבט, מה מניע אותי? מה מניע אותי? אני אגיד לכם, נחסוך זמן. כסף, תרומות, מעשרות, כבוד. כסף, כבוד, אני חושב שאני חכם, הכי חכם. אני רוצה להשליט, להיות שריף. יש כאלה רוצים להיות שריף של העולם. כל יום תופסים מישהו חדש ללמד אותו מוסר. אתם לא בסדר, ואתם, ואתכם ככה, ואתם צריכים לשבור אתכם, ואתכם להחרים אתכם. נלחם, השריף של העולם. יש כאלה אנשים, חייבים להשליט את עצמם על כולם. אז יש אנשים כאלה שיש להם את הגדלות הזו, אני חייב שכולם ישתחוו וישמעו בקולי, כמו בצבא. חסר מפקדים כאלה? טעות גירדת את הזקן, ריתוק. מה? אמרתי לא לזוז. מה זה מפריע לך? בסדר, גירדתי. תעלי מים. הרהרת על דבריי. חסרים משוגעים? אז אחד שהוא בא, מה שנקרא בעברית מגלומן, מטורף, רוצה להשתלט על העולם. אז הוא בא, ממציא ספר. זה מה שמוחמד עשה. אבל תכף תראו מה קרה. אני עכשיו הבאתי לכם ספר שאני ישבתי עכשיו חודשיים בבית וכתבתי אותו לפי הדמיון שלי, נכון? אוקיי. עכשיו, אם אני מביא לכם את הספר, איך אתם יכולים לדעת אם אני באמת קיבלתי אותו מבורא עולם או שאני בא להערים עליכם? איך אתם תדעו? איך עכשיו תדעו? הנה, אני נותן לכם את הספר, אחד מתחיל לקרוא בקול רם, וכולם מקשיבים. איך תדע? דבר ראשון, טעויות אנוש. אם אתה מוצא שם טעויות אנוש, אתה יודע, זה לא יכול להיות שזה מי זה שברא את העולם, עושה כאלה טעויות טיפשיות. כותב לך שאולגה זה בחיפה. אז אתה יודע שזה לא נכון. כותב שהיה פיצוץ כך וכך בעיר אחרת. איך זה, מה, בורא עולם לא יודע איפה זה קרה? מה, איך זה קרה? איך כתוב כאן כאלה דברים? זה דרך אחת. אבל יש דרך הרבה יותר חזקה, תשמעו טוב. כשאתם פותחים את הספר, אתם רואים עכשיו בספר מתואר את כל השנה האחרונה שעברה עליכם בתור עם. הייתם ביפן, הוצאתי אתכם בכוח מהכלא ביפן, כולכם הייתם במעצר, פיצצו אתכם בסתירות, באגרופים, כל הנינג'ות. באתי לשם, הפלתי שם את כל הנינג'ות, כולם הרוגים, שחררתי אתכם מהמעצר, הבאתי איזה מין מטוס מיוחד, כולכם עליתם, לחצתי על כפתור, 5 דקות לאחר מכם נחתתם פה בחדרה. באו כל הישמעאלים עם רובים ומכונות, עשיתי ככה, כולם נשרפו. עכשיו אתם קוראים את כל הדברים האלה בספר. אתם אומרים, מה יש לו זה? מתי היינו ביפן? איזה נינג'ות? איזה מטוס? רק הישמעאלים נכון בסיפור. זה תמיד נכון. חוץ מזה, מה הסיפור? מאיפה הביא לנו עכשיו את הסיפור הזה? אז אתם תקבלו ממני את הספר שזה מבורא עולם, או שאתם ישר יודעים שברחתי מהברבנל? ישר אתם מטלפנים לאברבנל, חסר שם מישהו בספירה? מיד יגיד לכם כן. שישלחו לכם בטקסט, תמונה. תקפצו עליי, הנה הוא פה. ונגמר הסיפור, נכון? מי יסכים עכשיו לשנות את כל החיים שלו, להתגרש מאשתו,
לא לאכול את מה שהוא אוהב, להפסיק לתחמן בביזנס, יום בשבוע לסגור את כל העסקים. מי יסכים כאלה דברים על צ'יזבט כזה? ספר לי עליי צ'יזבטים שקרו לי? עליי אתה בא לעבוד, מה היה לי, מה לא היה לי? אבל אם אני סיפרתי לך את כל מה שקרה לך בשנה האחרונה בפרטי פרטים, נס אחרי נס, והכל קרה 100%. אז אתה יודע, יש על מה לדבר, נכון? יש על מה לדבר, הוא לא ממציא. תראו, הוא צודק, היינו במצרים. פתחו לנו את הים. אנחנו רואים איך שהוא מדבר, רואים את המן נוחת. תכניס אותו לפה, תראה גן עדן. זה טועם סטייק, זה טועם סושי, זה כל אחד יש לו. זה מציאות, מה שהוא אומר קורה כל רגע ורגע. ניצחנו פה ועשינו ככה והמצרים טבעו ומתו הבכורות וכל מצרים הייתה דם. היה או לא היה? אם אחד מהמאה הניסים שמתוארים בתורה לא קרו, לעולם היהדות לא יכולה הייתה להתחיל, כי היהודים דבר אחד בטוח לא, הם לא פריירים. והם לא מטומטמים והם לא קונים חתול בשק. ועובדה, תבוא לכל חילוני מצוי. תגיד לו, אתה יודע, תאמין שכך וכך קרה, יצחק עליך. מה? איפה אתה מביא לי את הדברים האלה? עזוב אותי, עזוב. איך קרה שמיליונים נהיו פתאום חרדים? אמיתיים, לא בלוף, אמיתיים, חרדים אמיתיים, מיליונים, איך? התשובה, כל מה שאמרו להם, הם מעידים שקרה, שומעים? כל מה שכתוב בתורה נכון, כי זה קרה לי. אם היית אומר לי שזה קרה לסבא שלי, כבר הייתי מטיל ספק. לכן הקדוש ברוך הוא אומר, וידעתם כי אני השם, אני מראה לך בתורה שלי קודם כל שאני יודע את כל מה שקורה בטבע, אני שולט בטבע, אני שולט בכל הגלקסיות, כל מה שזז בים, הכל תחת שליטתי, אני שולט בעתיד עד הסוף, הבטחתי לך בתנ"ך מאות הבטחות, תבחן, תראה איך הכל קורה אחד אחרי השני. התחייבתי על דברים שאף אדם בשר ואדם לעולם לא יכול היה להתחייב. לעולם, מי יתחייב על כזה דבר? מי יגיד לך כל שיש לו כסכסת, יש לו סנפיר? מי יכתוב כזו שטות, תגידו לי אתם? בן אדם בשר ואדם, שיודע שימציא ספר בלוף וטוען שזה מבורא עולם, והוא יודע שלא קיבל את זה מבורא עולם. הוא כתב את זה במטבח, איזה בורא עולם? שומעים? עכשיו הוא מביא ספר שיודע שאתמול כתבתי אותו במטבח. התחבאתי בבית וכתבתי. אז כולם פה חושבים, מעניין אם הוא קיבל את זה מבורא עולם או לא. אבל הוא עצמו מה? הוא יודע שזה הוא כתב את כל הבלוף. אז מה, עכשיו הוא יתחיל להיות נביא? הרי מוחמד, הערבים קוראים לו הנביא מוחמד. ישרפו את כל העולם אם תגיד עליו מילת גנאי. את כל העולם יעלו באש, בלי איסוס. 100, 200, 300 טריליון דולר ישרפו. אם מישהו יגיד מילה על הנביא, ובסוף איזה בושות, נבואה אחת הוא בחיים שלו לא נתן. תסתכלו בקוראן, תעברו עליו בעיון, אין שמה נבואה אחת. אל תבזבזו את הזמן, אני עשיתי את זה בשבילכם. אין שמה נבואה אחת, כל הקוראן. ואיך הם צועקים, הנביא מוחמד, הנביא, מה נביא? שהרי תראה נבואה אחת. מילא ישעיה מלא נבואות, יחזקאל מלא נבואות, מיכה, יואל, חגי, נבואות, מלא נבואות, נבואות. אחרית הימים, תקופה, ימות משיח, כל מיני דברים שקרו לנו. התורה מלאה נבואות. אני פעם הלכתי בשיעור של ישראלים חילונים בניו יורק, לפני הרבה שנים, לא יודע, 17 שנה אולי. היה שם איזה קובי אחד חכמולוג, מכירים את השמאלנים, החכמולוגים האלה שחושבים שהם שולטים בעולם? הוא היה שם, כל מה שאני אומר, זורק הקיצה. שעה, שעתיים, שלוש, יש לי הרבה סבלנות, אבל הוא גם הוריד אותי מדעתי כבר זה. בסוף, אני מראה קודים, אומר לי, יש את זה במובי דיק. ספר של שמאלנים, מובי דיק. אמרתי לו, מה עוד? אומר, גם זה יש בספר מלחמה ושלום. אמרתי, טוב, זה לא, מה שתגידו, ימצא איזה שטות להגיד. בסוף אמרתי לו, אתה יודע מה? כל דף שאתה תפתח, כל פרשה בתורה, אני מראה לך שם נבואות. שאתה אומר כזה משפט ל... שמאלני, חכמולוג, מה מיד הוא עושה? שואל, איפה יש כאן תורה? מה עסקת בזה? לפחות פעם ראשונה בחיים שלו הוא מחזיק תורה ביד. זה כבר עסק. עשית לו תרגיל. עכשיו הוא מחזיק את התורה. אמרתי לו, אתה אומר לי, כן, אתה מוכן? כל מקום שאני אפתח, אתה תראה לי בפרשה הזאת
נבואות? אמרתי לו, כן. איכשהו הלך לחפש תורה, התחלתי להגיד שיר למעלות, אולי אני טועה, אולי באמת יש איזו פרשה אחת שאין שם. למיטב זיכרוני, כל פרשה יש נבואות, אבל אולי טעיתי. איכשהו הולך לחפש את התורה, מזל, הוא לא יודע איך התורה נראית, אז הוא מחפש בספרים. התחלתי להגיד שיר למעלות, להרי תציל אותי, הביא את התורה. אומר לי, אתה מוכן? אמרתי לו, כן. פתח! פתח! איזה דף פתח? ניחוש אחד. איזה דף כל שורה שם היא נבואה? כל שורה. לא. חזק. בחוקותיי. אם בחוקותיי תלכו. כל משפט שם נבואה לדורות. מה יהיה לך עם הערבים, ואיך ניכנס לארץ, ואיך יזרקו אותנו מהארץ, ואיך יהיה לנו בעיה של עקרות. הכל שם כתוב. עד כדי כך שכתוב שם, ואכלתם בשר ילדיכם אפילו. בשר ביניכם. וככה קרה, ידי נשים רחמניות בישלו ילדיהם כתוב. ככה היה בתקופת המצור של הרומאים. כל מה שכתוב שם קרה, וזה נגד כל הסיכויים. התחלתי לקרוא לו, אתה מוכן? 1, 2, 3, 4, 5. אומר, מה? שתק. לא נבח מעולם, נו, מאותו רגע. כי זה היה ליד קהל. שתק. ברוך השם שתק. איפה הוא היום? אני לא יודע. אבל הפסיק לקטרג. הפסיק לקנטר. אומר לך, הקדוש ברוך הוא, אתה צריך לדעת, למען דעת, ידיעה. 100% ידיעה. אם אתה רק 99% בטוח בי, זה בשבילי 0. אתה צריך 100% לדעת. אני בראתי את העולם, אני מנהל את העולם. כל מה שיש לך זה ממני, כל מה שיהיה לך זה ממני, כל מה שלוקחים ממך זה אני לקחתי לך. אם אתה מסוגל ללכת זה בזכותי, ואם אתה נפלת למיטה לא עלינו זה גם בזכותי, זה אני עשיתי. וכל מה שאני עושה לך זה הכל מראה. השם צילך על יד ימיניך, דוד המלך כותב. מה זה השם צילך על יד ימיניך? כמו שהצל שלך מתנהג בהתאם למה שאתה עושה, ככה אני הצל שלך. גנבת, אני מגיב. נתת, אני מגיב. הקית, אני מגיב. הכל כמו הצל שלך, מגיב. כל פעולה שאתה עושה, הצל שלך גם עושה. ככה אומר לך, השם צילך על יד ימיניך. לפני שהרב התחיל את דבריו, הוא פתח במשפט מעניין. מה הוא אמר? ראש השנה, יום הדין. למה ראש השנה נבחר להיות יום הדין? למה לא סוכות? למה לא פסח? למה לא שבועות? מה? חג מתן תורה, תעשה את זה יום הדין, מה? עכשיו התחילו החוקים, באופן רשמי. היום כתבנו את החוקה, הורדנו אותה משמיים, מהיום ועלה כל שנה יום הדין לעולם, לא? על מצוות התורה, שבועות, יום הדין. למה ראש השנה יום הדין? יום הולדת של אדם הראשון. אדם הראשון חטא ביום שנברא, ראש השנה. באותו יום הוא גם הבין את גודל הטעות שלו והתחיל לחזור בתשובה. והקדוש ברוך הוא אמר, ביום שנבראת כל שנה בוחנים את מעשיך. מחזור שנתי, כמו בעסקים. כל שנה סיכום שנתי, דוח מס שנתי, מחזורים של שנה, כל שנה ושנה. אומרת הגמרא, ספרי חיים ומתים נפתחים, ראש השנה. ספרי חיים, כולם מבינים, יום הדין, אני חי, בודקים אותי מה עשיתי השנה. אבל למה ספרי מתים? מה הסבא שלי עכשיו 50 שנה נפטר? מה צריכים עכשיו להביא את העתיק שלו? כבר 50 שנה במקום בעולם העליון, מה? מה עכשיו פותחים? גמרנו. עבר זמנו, בטל קורבנו, מה אתה מטריד אותו עכשיו? מה, מביאים את התיק של הרמב״ם אחרי 850 שנה? רבי עקיבא אחרי 2,000 שנה פותחים לו את הדין? משה רבנו אחרי 3,000 שנה פותחים לו את הדין? מה, למה שייך? התשובה היא, רבותיי, התשובה היא, שמעו טוב, כתוב, אני השם משלם לאדם כפרי מעלליו. לא כמעלליו, כפרי מעלליו.
מה הפירות שיצאו מהמעשים שלך אחרי שנפטרת מן העולם? עדיין עושים לך דין וחשבון כל שנה ושנה. דין וחשבון. מחשבים מה הרווחת השנה, מה הפסדת, אבל אני מת. מה הרווחתי? אני כבר בעולם העליון 70 שנה, מה הרווחתי עכשיו? עזבו אותי כבר, די. מנוחה. חלש, שפטתם אותי כבר אחרי 70 שנה של חיים, קיבלתי מה שקיבלתי, ריציתי את עונשי, עשיתי גם טוב, עכשיו אתם מתחילים לשלם לי על הטוב, עזבו, די. מה זה, כל החיים דין? הדין אף פעם לא נגמר. דין כל יום ויום. שאתה הולך לישון, הנשמה הולכת לשמיים, משפט, חותמת על כל המעשים. זה דין יומי. אחר כך כל שנה ושנה, ראש השנה, דין שנתי. אחר כך דין של סוף החיים. אחרי סוף החיים עדיין כל שנה ושנה. עד יום הדין הגדול והנורא, הסופי, הסופי, שדנים אותך על כל הגלגולים ביחד, ונגמר. אין יותר גלגולים, אין יותר מצוות, אין יותר עולם החומר, עכשיו שולחים אותך או לחיי הנצח, או חס וחלילה לדיראון עולם. זהו זה. זה נקרא עולם הנצח, עולם הנשמות. אבל בינתיים, יכול להיות שאתה חוזר בגלגול בכלל. שומעים? אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כתוב ראש השנה, עוד שלושה שבועות ראש השנה. כשתהיו בבית הכנסת והדרשן יגיד את המשפט הזה והוא בטוח יגיד, תזכרו במה שאמרתי לכם. כתוב ראש השנה שלושה סוגי ספרים נפתחים. ספרי צדיקים, ספרי רשעים, ספרי בינוניים. צדיקים מיד נחתמים לאלתר לחיים. רשעים מיד נחתמים לאלתר, לאלתר זה הכוונה מיד למוות. בינוניים עומדים ותלויים בין ראש השנה ליום כיפור, מה שקוראים עשרת ימי תשובה. אם הייתה את הקף לקו זכות, הוא כבר לא בינוני, הוא הלך לצד של הצדיק, נחתם בסוף המחזור הזה של 10 ימים, יום כיפור, נחתם לחיים. ואם לא עשה מספיק, הלך ירד לצד השלילי, נחתם למוות. גמרא מאוד יפה, מאוד מרשימה. בכלל, אבל בכלל, בכלל, בכלל לא עומדת במבחן המציאות. סתם דמיונות. אלא אם כן לא הבנו מה כתוב. אם מפרשים את זה כמו שאתם חושבים שהבנתם, אתם חיים בסופר דמיונות. אני לא אוהב דמיונות. אני אוהב לראות האמת ברור, לא בכאילו, בנדמה לי. מה שנקרא בארץ חפיף. אני לא הבנתי תוספות. לא נורא, הבנו 70%, גם טוב. לא, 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 זה כלום 70%. אבל אין זמן, מתי נגמור שס? לא עליך המלאכה לגמור. עכשיו אנחנו תקועים כאן, תקועים עכשיו, יש מוקש. עוד פעם, ועוד 10 שעות אנחנו על התוספות, הרגת אותי. ככה לומדים תורה. אתה רוצה להיות גדול? אין חיפופים. גם בצבא, מפקד טוב, זה לא אחד שמחפף, אחד שמקפיד על כל פרט. אז עכשיו, מה שייך הגמרא הזאת? הרי כולם רואים, ראש השנה נגמר, החילונים עושים מנגל בכנרת, כל הגוף שלו קעקועים, שמים בכיס, אוכל לא כשר, מסתובב ערוף, ערום כמו קוף בספארי, ואשתו בכלל אין על מה לדבר עליה, והילדים שלו מסכנים, אין להם בכלל שום קשר ליהדות ולהשם, כל היום מקלל ומדבר לשון הרע, ולא יודע מה עושה, ומחלל שבת, וביום הדין, ראש השנה, שגם נפל על שבת, מדליק אש ועושה סטייקים של, לא רוצה להגיד לכם של מה. אחד כזה, אמור הרגע היה לחתם למוות, לאלתר, לא? הוא רחוק, רחוק מהתורה, רחוק. ומה? הנה עוד 30 שנה, הוא איתנו עדיין. כבר 30 שנה הוא עושה מנגל בכנרת. עולם כמנהגו נוהג, מה קרה לגמרא? מה, הגמרא פיקששה? איך הוא לא נכתב למוות לאלתר? וכמה צדיקים עמלי תורה, יומיים אחרי ראש השנה, פתאום דום לב ומת. לא היו דברים כאלה. אבל הגמרא אמרה, צדיקים מיד נחתמים לחיים. חוץ מזה, לפני דברי הגמרא, הצדיקים אף פעם לא היו מתים, והרשעים אף פעם לא היו חיים. כי צדיק כל פעם נחתם לחיים, אפילו בגיל 700. כי הגמרא אמרה, הצדיקים נחתמים לאלתר, אפילו גיל 700, מה, אני עדיין צדיק? כל עוד אתה צדיק, נחתם לחיים.
אז איך הוא מת הצדיק גיל 70, 80, 90, 100? אז הגמרא הזאת לא מובנת, נכון? בטח שמובנת, אתה לא הבנת. מה אתם חושבים שכתוב בתורה חיים, מדובר על חיים פה? בעולם הזה? בושה, אוי לה בושה, אוי לה חלימה, מי שחושב שכתוב בתורה שהקדוש ברוך הוא נותן חיים, הכוונה חיים פה בכנרת, עם הכרס בחוץ ומפצח גרעינים בבלומפילד. לזה אתה קורא חיים? כלב של מייקל ג'קסון, החיים שלו פי אלף יותר טובים משלך. 20 מיליון דולר ירושה הוא קיבל ומשרת שעושה לו מסאז'ים בצוואר. 20 מיליון דולר הוא קיבל. שמעתם או לא? והחתול עד עכשיו במשפטים עם הכלב קיבל רק 17 מיליון. יש איזה רב אחד במונסי, חסיד, קוראים לו הרב דויץ'. פעם הייתי מוכר חמץ בטיפשותי, אז הייתי הולך אליו. עד שהבנתי שאין מצווה למכור חמץ. זה טריק ללכת מסביב לעבירה. אמרתי, נלך ישר מסביב לעבירה, לא צריך מסביב. גומרים את כל החמץ ונגמר, מה צריך למכור? נקים את כל הבית ונגמר. אז עכשיו הרב הזה דויץ' הוא מאלה הרבנים החסידים שלא מכירים את העולם, רק יודעים יידיש ותורה וחסידות, וזהו, אין להם כלום חוץ מיהדות, האנשים האלה. לא מכירים מה זה טלוויזיה, מה זה אינטרנט, מה זה טלפון, מה זה כדורגל, מה זה גויים, שום דבר, הם לא יודעים אפילו אנגלית. הוא חי 30-40 שנה באמריקה, מילה באנגלית הוא לא יודע, רק יידיש הוא יודע, זהו. חפץ חיים לא ידע פולנית, רק יידיש דיברו. נבדלים לגמרי מן הגויים, בכוונה לא רוצים ללמוד את השפה שלהם. דבר מוליך לדבר. שומעים? אז הרב דויץ' הזה הזמינו אותו לתת איזה דרשה באיזה חסידות באמריקה. קנו לו כרטיס ביזנס קלאס. הרב חשוב, ביזנס קלאס. עכשיו הוא בא עם הספרים. מה עושה חסיד צדיק שיושב בביזנס קלאס? מסתכל על כל גוי וגויה שנכנסים למטוס? יושב בפינה עם הספר ככה, ליד החלון. ולומד. פתאום נכנסה חמולה, חמולה, שומרי ראש, ככה, כאלה קושים, כל אחד 2 מטר, רוחב של 1.5 מטר, ונכנס מייקל ג'קסון עם כמה ילדים, כמה מהקורבנות שלו, נכנסו יחד איתו, מילאו את כל הביזנס קלאס, כל הכיסאות, הכל עליו, על חשבון הברון, ישבו שם, 19 חילות והצדיק הזה הרב דויץ'. עכשיו מה כל בן אדם, כל בן אדם שעולה למטוס ורואה אותו, את התמה הזה יושב במחלקה, איך שנכנסים למטוס הם יושבים בהתחלה, מה עושה האמריקאי שרואה אותו? מייקל, וואו, I can't believe it, מתחילים לבכות, לצעוק, כאילו ראו מלאך גבריאל. אז הוא כבר מוכן לסצנה, הוא חי מזה הרי. מה זה אומן, זמר? בשביל מה זמר חי? בשביל המחיאות כפיים? בשביל מה הוא חי? בשביל מה חזן חי? יש לחזן חיים, אם יגיד, יש אחד בא, רצה לקבל עבודה בתור חזן. אז הוא בא לבית כנסת, אמרו לו, זה הגביר פה, אבל הבית, הוא בנה הכל, הוא אחראי. תבקש ממנו עבודה. אם הוא יקבל אותך, אתה מסודר לכל החיים. באמריקה חזן טוב, חי טוב. על מזכורת שמנה יותר מביבי אפילו. שומעים? אז הוא עכשיו בא, אומר לך לגביר, אני רוצה לקבל עבודה פה בחזנות. אומר לו, טוב, תתפלל בבקשה את התפילה בשבת, נראה איך אתה מחזן. אז החזן ככה הוציא את הגרון שלו וזה, בסוף הוא בא אליו, אומר לו, נו. אומר לו, אהבת את התפילה? אמר לו, מאוד. אומר לו, או, מה הוא מבסוט? אומר לו, איזה קטע הכי הרבה אהבת? אומר לו, את התפילה 18. שהיית בשקט. מה יותר גרוע, רב או חזן? מה? גרוע. רב יותר גרוע מחזן, למה? חזן, כולם נרדמים לו מאחרי הגב. הרב נרדמים לו בפנים. יש איזה רב, נתן דרשה, פתאום איזה אחד התחיל ככה לנמנם. אז הוא אומר לחבר שלו, תאיר אותו. אומר לו, אתה הרדמת אותו, אתה תאיר אותו. קיצור, בכל הכיוונים. קיצור, ראו, כל אחד שעולה למטוס קופץ עליו, הוא יש לו תמונות, חותם מייקל ג'קסון ונותן להם תמונה, והשומר ראש מעיף אותם פנימה.
עכשיו פתאום הג'קסון הזה ראה שהרב דויץ' לא מתייחס אליו בכלל, לא מרים את הראש להסתכל עליו, בחיים זה לא קרה לו כזה דבר. כי בעולם השקר שלנו, האדם התמה הזה, כל אדם שני רץ להתחנחן אליו, לא משנה מי, הוא אפילו אדם עם כיפה על הראש. Nice to meet you, Mr. Jackson. I'm from Israel, from Jerusalem. האדם צדיק ידבר עם אחד כזה. אז פתאום הוא פונה לרב דויץ', excuse me. אומר לו, אתה לא שם לב שאני פה? הוא מסתכל, אם הייתם יודעים על איזה סוג של חסיד אני מדבר, הייתם מתגלגלים פה בצחוק. רק מהמחשבה עכשיו. אז הוא מסתכל עליו, אומר לו, מה זה אמור להגיד? הוא אומר, שאתה פה. אומר לו, אתה לא יודע מי אני? הוא אומר לו, לא, בורי חשם. בורי חשם, אני לא יודע מי אתה. הוא אומר לו, נו. אומר לו, מייקל ג'קסון. אז הוא אומר לו, good for you, אומר לו, טוב לך. בסדר, מה אתה רוצה? עזוב אותי, תן ללמוד. אומר לו, אתה לא רוצה חתימה ממני? מוציא את התמונה שלו. אומר לו, מה אני אמור לעשות עם זה? אומר לו, מייקל ג'קסון. אז הוא חתם לו, לא יכל לקבל את זה שאחד לא עומד ולהשתחוות, כמו אמן, מרדכי לא משתחווה, הלך עליו. מיליון השתחוו היום, עזוב אותו. לא, לא, אחד הזה, כל זה אינו שווה לי. אז הוא נתן לו בכל זאת התמונה, והרב דויץ' בתמימותו ירד מהמטוס, לקח את התמונה וזרק בפח. ועד אז זה שווה מיליון דולר בעולם השקר. ולפעמים הוא אוסף לעניים וזהו, בא בעצמו מקבץ נדבות של העניים. אם היה יודע שהתמונה המטופשת הזאת עם החתימה, היא עוד תביא לו מיליון דולר יום אחד. לא היה כל כך מהר זורק את זה בפה. תראו את התמימות של החסיד. אפילו לא, מי זה בכלל? זה להחזיק את התמונה מהיד שלו בכלל. הבנתם? אם היית אומר לו, זה נעליים קרועות של הגאון מבילנה, הוא היה מתעלף. נעליים שהגאון מבילנה נעל, וואו, וואו, וואו. אם עכשיו יביא לך מישהו, זה זוג נעליים של הרב עובדיה, איך תתרגש? לא תשים את זה מול המנורת כסף בתוך הויטרינה בסלון? תשים או לא תשים? ליד כל הקריסטלים, אני הייתי תולה את זה על השנדליר, על הלוסטרה. מה זה הנעליים האלה? של החכם. הרב שח, שהיה ילד, הוא הלך שבוע ברגל לישיבה. הרב איסטר זלמן מלצר, שהיה ראש ישיבה, קנה ממנו את הנעליים. מרוב שהוא התבייש, הוא שלח אותם הביתה, היה פצצות. אמא של הרב שח אמרה לו, תחזור לישיבה, איזה מין ישיבה הזאת, שולחים אותך בזמן מלחמה הביתה. רק התורה תציל אותך. אבל אין לי כסף לרכבת, היה אני מרוד, הבר מצווה שלו, אמא שלו שלחה לו זוג תפילין, לא היה בר מצווה. תזמורת בוחרית, 17,000 דולר. שלחו לו זוג תפילין, זהו. כלום, אפילו לא לחיים, שום דבר. תפילין, בר מצווה. שלחה אותו, אמר, אין לי כסף לרכבת, אמר, גם לי אין. מה אני אעשה? תלך ברגל, תיק ככה, שוקל 100 קילו, על הגב, בחום. הלך עד הישיבה, חום, קור, שלגים, לא יודע מה היה שם. שומעים? כשהוא הגיע לישיבה, הראש ישיבה ראה אותו, השתגע, מה אתה עושה פה? איפה היית עד עכשיו? הוא אומר, באתי הביתה ברכבת, אמא שלי ראתה כזה דבר, שלחה אותי חזרה. באתי ברגל, כי אין כסף לרכבת. הוא כל כך התבייש, אמר לו, אני יכול לקנות לך את הנעליים? הנעליים האלה נמצאים במזנון של הנכד שלו, הרב קוט לראש ישיבת ליקוד. 5,000 תלמידים לומדים אצלו כל יום. למה? דברים כאלה אף פעם לא זורקים בפח. הערך של זה רק עולה. אתם שומעים או לא? אז עכשיו, מה שייך? ספרי חיים, ספרי מתים. בואו נסביר את זה לפחות הדבר הזה לפני שמסיימים. שמעו טוב. כשכתוב בתורה, שהקדוש ברוך הוא אומר, תשמור את מצוותיי למען תחיה. למה השם מתכוון? אם תשמע בקולי, תחיה. אם תלך בחוקותיי, תחיה. אם תשמור את מצוותיי וחיית. אלה המצוות אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. למען תחיו. כל הזמן כתוב. כתוב בנביא יחזקאל. כל הפסוקים שאמרתי לכם, הכל היה מהתורה. עכשיו זה בנביא. בנביא כתוב, חי השם, אני נשבע בשמי. אין הבטחה יותר במדרגה גבוהה מהשם שהוא נשבע בשמו.
נשבעתי בשמי, או חי השם, כי לא אחפוץ במות המת, אם בשובו מדרכו הרעה וחי. והשיבו וחיו, תחזרו כדי שתחיו. למען שובו מדרכו הרעה, כדי שיחיה. מהפסוק הזה אין שום צל של ספק, שחילוני מחלל שבת, עושה עבירות, נחשב בעיני הקדוש ברוך הוא 100% מת, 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 כמו שלד עצמות. 100%, אין שום צל של ספק. יש עשרות פסוקים בתורה. אם תשמע לי ותלך בדרכיי, תחיה. ואם לא, אתה מת. אז מה אם אתה הולך? גם כלב הולך. גם היטלר הלך עם אח שימו. מה זה נקרא שהוא חי? מדובר כאן על חיי נצח. אתה עד כדי כך טיפש לחשוב שמדובר כאן על חיי כלב? ללכת לעבוד בעירייה? לבוא בשמונה בלילה גמור, ליפול על המיטה? זה חיים אלה? בשביל זה נבראת? להיות פקיד, להיות כרטיסן באוטובוס? לשים כיסאות בחוף הים? להיות נהג מונית? מה, בשביל מה באת לעולם? פקיד בסופרמרקט? מה? לשים פלאפלים בפיתה? אתה חושב שזה חיים? אוי לו למי שחושב שהעולם הזה נקרא חיים בכלל. מה זה? כי הם חיינו ואורך ימינו נאמר על הפיצה ועל הפלאפל ועל הסטייקים? על מה נאמר? כי הם חיינו רק על התורה ועל המצוות. עץ חיים היא למחזיקים בה ותומכי המאושר. תשמעו טוב, פסוקים מפורשים, אתה רוצה לחיות? זה התנאים, תלך בחוקותיי, שבת, תפילין, תפילה, מצוות, תשובה, דרך ארץ, יושר, עבודה על המידות, עמל, אדם לעמל יולד. החיים האלה זה לא פיקניק, נתנו לך חיים, יש לך אחריות ענקית, החיים הם לא בחינם, הם עולים כסף, הרבה מאוד כסף, כל שעה של חיים, המחיר של האסטרונומי, מה אתה יושב שורף את זה על כדורגל? השעת כדורגל הזאת תעלה לך במיליארדים של דמעות, מיליארדים, שתראה מה יכולת להרוויח, בלי עונש, עזוב עונש, רק יראו לך בשמיים מה יכולת להרוויח אם במקום השעה כדורגל היית בא לשעה שיעור, והיית רואה 60,000 מצוות אדם, החפץ חיים כתב, 60,000 מצוות עשה בשעה של לימוד תורה, משחק כדורגל ממוצע שעתיים, 120,000 מצוות, 120, תבוא לחילוני, תגיד לו מה אתה מעדיף, לראות משחק, שעתיים עכשיו, ליגה זאת, ליגה זאת, לא משנה איזה ליגה, או עכשיו כותבים לך בתיק שלך בשמיים, חילוני, שהנחת תפילין 120,000 פעם במכה, לדעתי, כמעט כל החילונים, יגיד, אתה יודע מה, אם זה כזה דבר, 120,000 פעם להניח תפילין בשעתיים, אני מוותר על המשחק, אמת או לא? מה, כזה דבר? אז שעה, שעתיים לימוד תורה זה יותר, יותר גדול מתפילין, כי לימוד תורה כנגד כולם. כל עוד בתורה מצוות עשה מדאורייתא. שעתיים שרפת 120,000 מצוות עשה. תכפיל את זה עכשיו ב-30, 40, 50 שנה, שאתה עוקב אחרי כל מיני שטויות, סרטים, משחקים, שעשועונים, אני יודע מה. והנה לך איך בן אדם מאבד את חיי הנצח שלו על הבל הבלים. זה עוד לפני שמדברים על עבירות. עבירות בכלל אין על מה לדבר. בועל נידה, יש לו חברה, איסורי קראת כל יום. יש נשים שהן מאוד מכוערות. מה שנקרא, לא מושכות את העם. ויש נשים שהן מאוד יפות, שכל גבר ברחוב כמו איזה כלב מזיל ריר ומסתכל ככה, כמו לא יודע מה. מי מהאנשים הם יותר ברות מזל? המכוערת או היפה? כל מי שתשאל היום יגיד לך מה השתגעת? זה גזר דין מוות להיות כזו מכוער. בטח שאני רוצה להיות כזו יפה. לכאורה יש לזה יתרונות, נכון? אבל בעולם האמת יש הרבה יפהפיות שיהרגו את עצמם על זה שהם קיבלו יופי. ויש הרבה מכוערות שיתחילו לצרוח דמעות של עושר. תודה שעשית אותי קופה, תודה. אני מודה לך. תראה ממה ניצלתי. כמה פעמים רציתי שהבחור הזה יקרא לי לעשות איתו עבירות, והבחור ההוא, והבן דוד הזה, והשכן הזה, אף פעם לא הסתכלו עליי. עד שבסוף תפסתי איזה אחד, התחתנתי בעל כורחי, בסדר. אז לא זכיתי לעשות עבירות.
שעכשיו היא תראה את החברה או את הבדודה היפהפייה שלה, כמה מיליארדים של עבירות עומדים לה בתור עכשיו, היא תתחיל להגיד הלל בברכה, הלל בברכה על זה שהשם עשה אותה ככה. כל הפוך, אותו דבר העשירים. אם העשירים נתנו כסף לתורה, לדיסקים, להצלת נפשות, במקום ליחטות ולשטויות ולטיולים, אז הם יודעו להשם שהם היו עשירים, אבל כמעט אף עשיר לא נותן. רק העמך נותנים לדיסקים, העשירים לא נותנים. שבתי עם אחד המיליארדרים פה בארץ, חצי שעה, מישהו סידר את הפגישה מאמריקה, אתה חייב לפגוש אותו, חבר ילדות שלי, הוא קונה עכשיו חברה ב-500 מיליון שקל, הוא כל היום בחדשות, בכלכליסט, הוא אדם מאוד נדיב. אמרתי, שמע, אני לא הולך לפגישות עם עשירים, אין לי זמן לזה, תעשה בשבילי, תחנן אליי. אני דיברתי איתו, הוא מת לפגוש אותך, סיפרתי עליך ניסים ונפלאות. הלכתי, פגשתי את המפורסם הזה, פגישה נחמדה. הסברתי לו איך זה עובד, מה זה דיסקים, איך זה מציל נשמות, כמה מיליארדים של מצוות בא לך כל רגע לחשבון בזכות זה. אתה הולך להשקיע 500 מיליון דולר חוץ מהמיליארד דולר שיש לך כבר, שקל, סליחה. אז מה יקרה אם תשקיע איזה מיליון שקל ונציל עכשיו עוד איזה 50 אלף חילונים עבודים? וכל מצווה שהם יעשו מרגע זה, והבנים שלהם והנכדים והנינים וכולם יבוא לך לחשבון בלי הפסקה, מה יקרה? הרי את המיליון שקל אפילו אתה לא תזכור במאזן השנתי. כשתראה עכשיו את כל המיליונים שגלגלת, לא תרגיש. במקום 389 מיליון רווח, 388 מיליון. אבל 200 מיליארד מצוות נכנסו לך לעולם הנצח. שום דבר סנט לא נתן. אחר כך אתה בא לתלמיד ישיבה, משהו חסך בשלושה חודשים, תציל נפשות. עולם הפוך. אז העשירים האלה יהרגו את עצמם. הוא נוסע במכונית של 1.5 מיליון שקל. יהרוג את עצמו. הוא גר בבית של 20 מיליון שקל. מספר לי על החיים שלו. שומעים? אבל מציאות רואים. קודם כל לא לכל אחד יש זכות, זה ברור. זה בדוק. זה ראיתי במו עיניי, ממש מונעים מאדם משמיים, כמו שהשם מנע מפרעו לשחרר את בני ישראל. להעביד אותו, כמו שכתוב בסוף פרשת ואתחנן. זה רואים במפורש. יש סליחות אחרי השיעור פה? איזה שעה? 12:30. אז למשוך עד 12:30? כן? 12:20, שיהיה לכם זמן להפסקה? בסדר. שומעים? שמעו טוב. העשירים יהרגו את עצמם. מה אתם חושבים? שעכשיו הוא קיבל מאות מיליונים של דולרים ושקלים וזה, והוא רק אכל בזה ושתה ואכול ושתו וכולי, ולא עשה שום מצווה בזה. מה אתם חושבים, שהשם יעבור לסדר היום? שמה נתתי לך 100 מיליון דולר? בשביל מה? בשביל לקנות 14 בתים? בשביל מה באת לעולם? מה? מה? טיולים וזה ונסיעות ומסעדות, בשביל זה באת לעולם? טוב, תשמעו, בואו נסביר את הגמרא הזאת, לפחות שנבין. אומרת לך הגמרא, חכמים, מה, החכמים היו טיפשים? אם אני ואתם מבינים שהגמרא הזאת היא לא מסתדרת עם המציאות, החכמים, התנאים הקדושים שהיו מחיים מתים, 100,000 רבנים ביחד לא ישבו לרבי שמעון בר יוחאי, או לרבי עקיבא, 100,000. מי יכול להתקרב לאנשים האלה, מי שמבין מי הם היו בכלל? אתה יודע מה זה לכתוב ספר הזוהר? אתה יודע מה זה רבי עקיבא דורש מעוד כתרי אותיות, מהתגים את כל סודות התורה והתורה שבעל פה? יש מישהו היום בעולם שמבין מה זה הסודות בתגים בכלל? יש מישהו שבכלל יודע איך להסתכל על התגים האלה היום? רבי עקיבא, משה רבנו ראה אותו בחזון שעמד על ההר. אמר, הוא יותר גדול ממני, למה נתת את התורה על ידי? משה אמר, אני לא מבין את התורה שלו מרוב שהוא ענק. יש לך כזה אדם בעולמך ונתת תורה על ידי? עד שהשיעור של רבי עקיבא נגמר, כך קיבלנו ממשה רבנו מהר סיני. נחה דעתו של משה, הוא נותן לי קרדיט. שומעים? אלא מה החכמים למדים אותך פה? לפי מה שאמרתי לכם שכתוב בתורה, למען תחיה, למען תחיו. אם עכשיו היית בראש השנה נמצאת הצדיק, יש לך הרבה יותר דברים טובים מרעים. אין אחד מושלם, זה ברור.
אבל אתה 80% מצוות ותורה ועמל וחסד ותהילי וכולי וצניעות, ועבדת קצת על המידות, השתפרת, אבל עדיין אתה עושה טעויות, אין מה לעשות. נוחד במצב של הדור היום. אבל 80% טוב, 20% רע. אז נחתמת לצדיק עכשיו. נחתמת לאלתר לחיים. פירוש! אם היום הייתי צריך לקחת את הנשמה שלך מהעולם הזה, האם הייתי מכניס אותך בצרור החיים? הרי כתוב, תהיה נשמתו, מה כתוב בקברים? תף, נון, צדיק, בית, היי. תהיה נשמתו של אדוני צרורה בצרור החיים. תהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. מה זה צרור החיים? חיי הנצח, איזה חיים? מה, שלד עצמות, איזה חיים? צרור החיים, חיי הנצח. פסוקים מפורשים, מה? וחס וחלילה, אם היום אתה היית רשע והיית צריך היום לצאת היום מן העולם, אם נגזר שהיום גמרת את הסיפור שלך בעולם, ואתה רשע, לכתמים לאלתר למוות, הכוונה מוות רוחני נצחי. כמו שהאוטיסט אמר לי לפני 15-16 שנה באמריקה, ילד בן 12, בן של רב, רב ליפשיץ בברוקלין, אוטיסט, בן 12 הוא היה, היום הוא אמור להיות בן 30, כמעט. יושב עם מחבת של חצילים, טון של שמן, אוטיסט, פגוע מוח. מרים ככה את החציל עם המזלג, השמן נוזל, ככה טונות של שמן, אוכל את זה, כל השמן שלו על הפרצוף, על הפנים. בזמן שהוא אוכל, היד שלו מדפיסה על המחשב בכלל, הוא לא מסתכל על המחשב. היד שלו עונה תשובות, הקטק הנשמה בכלל, הוא עסוק פה. ואחותו לוחצת לו ככה באוזן, ומרגיעה אותו, כי הוא כל הזמן זז, הוא רוצה לקום גם. מרגיעים אותו, לוחצים לו ככה לאוזניים, לטפים אותו, האחיות שלו. והוא בכלל, ובכלל היד שלו מדפיסה, הוא בכלל לא מסתכל על המחשב. טק, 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 טק. פתאום אומר לי, הקדוש ברוך הוא בחר אותך ואת אשתך, לחיות פה במצרים. איזה מצרים? אמריקה. קורא לי איזה מצרים. איך הוא יודע מי אני? אולי אני באתי מהארץ, אולי אני מאירופה. השם בחר אותך ואת אשתך לחיות פה במצרים, כי הסוף מתקרב. זה היה לפני 15-16 שנה, שמו טוב. כי הסוף מתקרב, ואתה צריך להציל כמה שיותר יהודים ממוות רוחני נצחי. נצחי, זה הדגש. מוות רוחני נצחי, אלה היו המילים שלו. טק, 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 טק. מוות, כי לא נשאר הרבה זמן. פירוש, אתה רואה, הדברים שלו מתאימים 100% לדברי הנביאים, 100% לזוהר, 100% לגמרא, והוא לא בדיוק כבוד הרב, האוטיסט הזה. בקושי משפט הוא יודע להגיד. הוא מדבר עם הנשמה שלו. בסוף הוא אמר לי, הייתי שם לבד, בלי אשתי. הוא אמר לי, אני רוצה שתביא את אשתך, אני חייב להגיד לה משהו. אני שעתיים ומשהו נסיעה ממנו, מאיפה שאני גר, לבורו פארק. אמרתי לו, מה יש לך להגיד לאשתי? אומר, יש לי אשתך שאלה בלב שמפריעה לה, שרק אני יכול לענות לה את התשובה. לא יודע מי זאת, לא ראה אותה, כלום. מיד הסתקרנתי, מיד אחרי כמה ימים הבאתי אותה. עכשיו, הבית שם כזה קטן, שהסלון הוא ממש דחוק. יושב הילד, האחות שלו, ויש עוד כיסא לבן אדם, וזהו, זה חדרון ממש קטן, הוא מלא גם בספרים ושולחן, ממש אין שם מקום לזוז, אז אי אפשר להיכנס הרבה אנשים. חכים בחוץ, יש מסדרון כזה ארוך לרחוב. אז אני אמרתי לה, אני חכה פה, תכנסי את. גם הייתי סקרן לראות אם הוא ידע מי בלי שאני אכנס. זה עוד היה דבר חדש בעולם, אז האוטיסטים, לא ידעו מה שהם כבר יודעים. היה די חדש. אמרתי לה, כנסי, כנסי את. היא נכנסה פנימה, איך שהיא נכנסה, התחיל בום, בום. לא שאלה מילה, לא דיברה כלום, עוד לא התיישבה. בום, בום, בום. שלום. העונג והכבוד שלי שבאת לביתי, את מזרע צדיק גדול מאוד. השתגעתי, מה אמר לך פה אחרי שהיא סיפרה לי את הסיפור? איך שהיא התיישבה, הוא אומר, אני ביקשתי מבעלך להביא אותך לליי, כי אני יודע שיש שאלה שמפריעה לך.
ואמרתי שאני חייב לתת לך את התשובה, תראו מה זה נשמות מעולם העליון. הוא אומר, את חושבת שבעלך רץ ועושה שיעורים ומחזיר אנשים בתשובה, ובעולם הבא בעלך ייקח את כל השכר, ואת בעצם עקרת בית כמו כל עקרת בית. מטפלת בילדים, חילונית, לא מטפלת בילדים. חילונית, בעלה, לא איש עסקים, נוסע, הולך לנסיעות, כל מיני דברים. היא מסתדרת בקשיים וכו', גם מבשלת, גם חילונית מבשלת. דומה מאוד, לא? לאמא חרדית שמוסרת נפש, וחילונית, לא הבדל גדול, זה לא... אז הנשים החרדיות חושבות, מה, בעלי רב, בעלי מלמד, בעלי נוסע, מה לי יוצא מזה? הרבה פעמים היצרה ככה. אמר לה, אני רוצה שתדעי, שבעולם, בעולם העליון, אשתו כגופו 100%. כל בעמה שבעלך הרוויח זה שלך, 100%. אמר לה מפורש, לא חצי חצי. אותו דבר, הוא קיבל כך, את תקבלת כך. ככה אמר מפורש. היא יצאה, נולדה מחדש. איזה הקלה, תחשבו. שיש לך, לא נעים לאישה להגיד לבעלה, מה יוצא לי מזה שאתה בקושי נמצא בבית כל השנה? אבל לי מה יוצא מזה? בסדר, מה? אתה הולך, מה זה, יש לך סיפוק, מהאנשים, אנשים כותבים חיים אלי, משתנה להם החיים, זה, אבל אני עם הילדים, עם הבישולים, עם הקניות, הכל, מה, מה, מה? הבנתם איך זה עובד? זה לא פשוט. אתם יודעים, ציפורה, מרים, אחותו של משה, מרים, משה כתב שיר, אז ישיר משה ובני ישראל, נכון? שרו לקדוש ברוך הוא אחרי יציאת מצרים. פרשת בשלח, אז ישיר משה, נכון? מה קרה מיד אחרי? מרים גם כתבה שיר לנשים. יש אנשים אומרים לי, כבוד הרב, מה הבעיה לעשות חתונה מעורבת? כל המשפחה שלי חילונים. מה אני אביא אותם עכשיו, ישבו מופרד? אמרתי לו, תגיד, מי יותר חשוב? שהמשפחה שלך תהיה שמחים או שבורא עולם יהיה שמח? 70 מיליון משפחות כמו המשפחה שלך לא ישבו לתינופת שיש בעולם של הקדוש ברוך הוא. מה, אתה משווה אותם לקדוש ברוך הוא? מה, אתה נורמלי אתה? שהדוד שלך יצחק או לא יודע מי, או יוסף, ישתו איזה כוסית לחיים ויחבקו את הדודה? זה מה שמעניין אותך? אתה לא מתבייש מהקדוש ברוך הוא שמצא לך זיווג? והוא הולך עכשיו 30-40 שנה לשרת אותך ולהביא לך ילדים ואוכל? אתה מורד בו ביום החתונה שלך? אז אני נותן להם דוגמה. נוח ובניו, כניסה לחוט בתיבה, אנשים כניסה לחוט. תקראו בפרשה, זה כתוב פרשת נוח. גברים לחוט, נשים לחוט, משפחה. כמו אצל החסידים. גברים יושבים בחדר הזה, אנשים אוכלים בחדר אחר. משפחה. אחים, אחיות, דודים. זה אלה שם, אלה שם. אמרתי לו שמשה רבנו כתב שיר ויצאו בריקודים, גברים לחוד, אחותו מרים הנביאה, ותיקחנה מרים את הנשים בחוטופים ומוחולות, הלכו לעשות חפלה לנשים, כמו בארץ, ערב הפרשת חלה לנשים בלבד. מופרד, לא עושים סיבה מעורבת גברים ונשים הפרשת חלה. מסיבה לגברים, מסיבה לגברים, אין בעיה. אם החמאס הארור מבין את זה ואתה לא מבין את זה, זה הסוף שלנו כעם ישראל, הסוף. אם החמאס, תסתכלו ביוטיוב, הערבים עשו חתונה, הגברים רוקדים במקום אחד, אנשים 100 מטר משם בכלל. מקום אחר. רקדו, אתם מכירים את הריקודים שלהם. טטטם, טטטם, טטטם. אבל מה, המוזיקה לא הייתה 100% כשרה. זה הלכה, זה גמרא מוסלמית, הלכה ה'. המוזיקה לא הייתה 100%. האוכל היה חלב ישראל, לא חלב ישמעאל. משהו שם בחתונה עצבן את החמאס. פתאום הגיע ג'יפ. ראיתם את זה או לא? מי ראה את הסרטון הזה? ראיתם? ירדו, הרגו את כולם באמצע החתונה. ועוד אומרים שהרבנים פנאטים. אה? מה הרב אומר? צדיקים, תדון אותם לכף זכות, ועמך כולם צדיקים, בנועם. אל תרחיק. באנגלית זה נשמע עוד יותר מעצבן. I'm afraid to turn them off, rabbi. אתם יודעים מה זה to turn them off.
כאילו לקבות אותם, הם כבר מראים סימנים של הידלקות. אז אני עונה להם, בוא הנה יא אהבל, אפשר רק לחבות מי שדלוק, לא מי שקבוי כבר 50 שנה. הוא כבר מת, גוסס, הנשמה שלו מתה באפה המתפלשת. איך חכם עובדיה נתן משל נפלא. אומר, מה ההבדל בין התרנגול לתרנגולת? חשבתם פעם? מי פה פעם היה לו תרנגולים? בדור הזה כבר אין לאף אחד תרנגולים. דור האייפונים, עזבו את התרנגולים. אתם יודעים שפעם התרנגולים היה הצעצועים של הילדים במקום טויז אר אס? בן אדם היה רוצה להשתיק את התינוק שבוכה, קורט לתרנגול את הראש, זורק לו לילד. הילד היה משחק עם המקור והראש של התרנגול. תסתכלו, גמרא במסכת שבת. גמרא שואלת, אם עכשיו הילד בוכה בשבת, אין עכשיו חנויות ללכת לקנות לו צעצועים. זה לא כמו פה, מזמין באינטרנט צעצועים, לילד המפונק. מה עכשיו, איך תשתיק את הילד? עכשיו הוא רוצה לשחוט תרנגול, אבל לא למען שחיטה, כי שחיטה אסורה בשבת, זה נטילת נשמה. זה מלאכה שאינו מתכוון, מלאכה שאינו צריך לגופה. אני עכשיו עושה את זה, לתת לילד את הראש. אני לא באמת רוצה לחלל שבת, אין לי עניין עכשיו לשחוט. יש לי מספיק בשר לשבת מיום שישי. האם זה איסור בשבת? הגמרא במסכת שבת שואלת. הגמרא אומרת, פסיק ראשי ולא ימות, מה? הרי זה דבר שהוא ודאי שיהיה. פסיק, עד היום זה נשאר ביטוי בהלכה. שאומרים פסיק רשע או פסיק ראשי. הכוונה שזה, או אף פעם שאני לא מעוניין בזה, כיוון שזה ודאי יהיה אסור בשבת. אם זה לפעמים יהיה, לפעמים לא, זה כבר עניין אחר. אבל אם זה ודאי יהיה, אין דרך אחרת, אסור בשבת. גם שלא מתכוון. זה מפה בא הדין. מזה לומדים הלכות, אלפי הלכות לגבי שבת. כל שמירת השבת משתנית מהסיפור עם התרנגול הזה. ומכאן על הדרך למדנו שילדים של פעם לא היו הילדי שמנת של תל אביב. היו זורקים להם את הראש של תרנגול, היו מבסוטים. שומעים? בקיצור, החכם עובדיה סיפר, מה ההבדל בין תרנגולת לתרנגולת? אומר, אם יש לך עכשיו תרנגולת, ואתה לא זורק לה גרגירי חיטה, לא זורק לה. 4-5 שעות היא רעבה, היא מתחילה לפוצץ לך את כל הבית. הגרטלים נופלים, חלונות נשברים, זה נקרא בגמרא להדס. עם הכנפיים, מפיל את הפרחים, מפיל פה. כל הדברים מהמדפים נפלו כבר. לא תביא אוכל, אני מפוצצת פה את המקום. כמו אשתך, מה? אין קרדיט קארד? אני אראה לך מי אני. תביא מהר את הקרדיט קארד. לא, לא, הגזמת. תני מנוחה. לא, כבוד הרב, תגיד לה שיחזיר לי את הקרדיט קארד. שאני והרב זה גננת, אתם יודעים. טוב, תחזיר לה את הקרדיט קארד. יש איזה קמצן, אשתו נעלמה פתאום, אז פרסמו בכל הוואטסאפ, מהר, מהר, מקרה חירום. אשתו של הקמצן הזה נעלמה 4 שעות עם הכרטיס אשראי, לקרוא תהילים. הוא עומד להתאבד. הקמצן הזה, אני שמעתי עליו בדיחה יפה, זבוב וזבובה התאהבו. שמעתם את הבדיחה הזאת או לא? איזה זבוב הכיר זבובה בשנקין, התאהבו. כמה חודשים יש ביניהם רומן, יום אחד הזבוב נעלם. הנקבה, שבורת לב, חפשת את אהובה בכל חוצות העיר. איך אומרים? שבר את ליבה. יום אחד פתאום הוא הופיע. חזר לעיר, איפה היית? אומר, אני בטעות נחתתי על ארנק של איזה אחד, בדיוק הוא סגר את הארנק 3 חודשים, לא פתח אותו, נתקעתי שם. היום סוף סוף פתח את הארנק, אני שבור כולי מגעגועים. יש כאלה אנשים, פוחדים ללכת לשירותים שלא יצטרכו לאכול. מחלת נפש, אין ביטחון באשם, כל הזמן דואג, חוסך, תוכניות. איך אני אחתן את הילדים? מה אתה, בן 18? איזה ילדים עכשיו? קודם כל תמצא קלה, שתחתן. אם יהיה לך ילדים, יש כל כך הרבה מכשולים בדרך, שתגיע לשם. אז הרב עובדיה אומר, התרנגולת, אתה לא נותן לה אוכל? פוצץ את הבית תוך כמה שעות. התרנגול לעומתה, אם אתה לא נותן לו חיטה, לא אוכל,
הולך אבל וחפוי ראש, ככה דקה, שעה, שעתיים, חמש, עשר, פתאום אחרי איזה כמה שעות, בום, נופל ומת. גדל והתקדש מרבה. אומר הרב עובדיה, התרנגולת זה הגוף והתרנגול זה הנשמה. שש שעות אין אוכל, כאבי ראש, קרקורי בטן, חולשה, עצבים, לחץ. אני רעב, מה זה? ראיתם ביום כיפור בשתיים בצהריים מה הולך? כל הפנים נטויות לצד ימין או שמאל, הנה לשעון הזה. השעון הזה מקבל הרבה תשומת לב ביום יום כיפור אחר הצהריים. אלה מתים כבר לסיגריה, אלה מתים לקפה, אלה מתים לשקשוקה. דרך אגב, אם כבר מזכירים את יום כיפור, שימו לב לפרט מאוד מעניין. הרי כולנו רעבים לקראת תפילת הנעילה. 3-4 שעות האחרונות הן הקשות ביותר. במיוחד לאלה שרגילים להרבה קפה וכו'. אבל איך שנגמר יום כיפור, דבר מאוד מוזר קורה. כל הרעבים נהיים שבעים. כל הממהרים נרגעים. לא רצים, עומדים בחנייה, שנה טובה אחי, חתימה טובה. מה קרה? עוד לשפר של שעות אתה סופר כל שנייה. כל מסתכל על המחוג, עוד שנייה, עוד שנייה. נו, כבר הרגתי אותנו. נכון? תאר לך עכשיו החזן, בסוף יש את התקיעת שופר הארוכה. איפה השופר? אללה, תמצא כבר את השופר. איך שגמרו הכל, חתימה טובה, מה, מה, יא אחי, מה? כל אחד חוזר, יוצאים לחנייה, עומד מדבר רבע שעה. ברכת הלבנה, לא, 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 תלכו תאכלו, צריך ברכת הלבנה בשמחה, לא, לא, אנחנו שמחים. כבוד הרב, תביא את הסידורים. מה קרה? הכל בראש. כל עוד אתה יודע שזה אסור, היצר הרע לא עוזב אותך. איך שזה הותר, הלך הכל. אין תאווה, אין כלום. איך שזה הותר, שימו לב למעשנים. מעשנים. יש כאלה מעשנים שני קופסאות ביום. 40 סיגריות ביום. מעשן. מדליק סיגריה מסיגריה לפעמים. אבל הוא נוהג יום כיפור, הוא לא מעשן. הוא לא סובל ביום כיפור. לא הרבה. מחזיק מעמד. תגיד לו שבת אל תעשן, עוד הוא לא הסתובב לו הסוויץ' על שבת. הוא לא יכול שעה להחזיק מעמד. יוצא מדעתו, עוד לא נגמר הקידוש. שיו, מה עכשיו עוד 20 שעות לא לעשן? יוצא מדעתו. בסוף הוא מסתכל ימינה ושמאלה, אני עוד מעט חוזר, אני הולך לשאוף אוויר. הולך, מתחבא, מעשן, שוטף את הפה, ככה טוב, שם דאודורנט בתוך הפה, חוזר. למה? הוא לא יכול, בגלל שהראש שלו על זה. בכיפור זה לא ככה. יש לפעמים אנשים אומרים, אני לא מסוגל, לא מסוגל לא לעשן בשבת. רק זה הורג אותי. אם לא, אני מזמן הייתי שומר שבת. אז אני שומר לו, תגיד, בכיפור אתה גם כן מעשן? אה, השתגעת, חס וחלילה, מה פתאום? ואז איך בכיפור אתה מחזיק 26 שעות מעמד? אה, זה כיפור. אתה רואה, סתרת את עצמך, שבת פי אלף יותר חשוב מכיפור. מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר. 100% גוי בשמיים נחשב. מת לפי ההלכה, אסור לקבור אותו בבית קברות יהודי, אתם יודעים את זה? צריך לעשות גדר הפרדה. מוחמד מהחמאס וקריס מהכנסייה ואיציק מתל אביב. שלושתם בשורה יושבים. ואם קברו את איציק בטעות אצל הצדיקים, שומרי השבת, וגילו את הטעות, מוציאים אותו מהקבר ומעבירים אותו ליד אחמד. זה ההלכה. ככה צריך לקבור אנשים. זה ההלכה, זה שולחן ערוך, אני לא כתבתי את זה. נפטרת מחלל שבת, אוי לך ואוי לנשמתך. ונחרטה הנפש עם ישראל. שבת יש 7 עולים, יום כיפור 6 עולים. יום כיפור זה מתנה, מה אתה טיפש? חברת חשמל, אתה חייב להם 200,000 שח, עם כנסות והצמדות. פתאום שלחו לך מכתב, ביום זה וזה אם תתייצב, ותפקה לנו, ותבקש סליחה יפה, נוריד לך את זה ל-10,000 שקלים. לא 200,000, 10,000, רק תבוא. מי לא ירוץ? כמו בארץ עם האגרה, יש עוד אגרה בארץ? יש אגרה או לא? אצל הערוץ הראשון, יש אגרה או לא? בדרך לבטל, אני כבר שומע את זה גיל 18 בדרך לבטל. נראה לי שיבטלו את זה ביום שהמשיח יבוא ובמילא לא יהיה טלוויזיה יותר.
אז אני זוכר שהייתי ילד, הרבה אנשים לא שילמו אגרה, אבל הסתכלו בזה שיום אחד יקחו להם את הטלוויזיה. אז כל פעם שדפקו בדלת, היו בודקים שזה לא מה... שלחו מהאגרה. אז כל כמה שנים השלטונות פה כבר התייאשו מהישראלים. אמרו, מה, חייבים לנו, אני יודע, 500 מיליון שקל כבר, מהאגרות ש... היו מצרים בטלוויזיה, מי שיבוא ביום כך וכך וישלם על שנה אחת, נבטל לו 9. איזה תורים היה, פתאום נהיה כולם צדיקים. זה יום כיפור, מה זה יום כיפור? בוא נעשה עסקה, נמחוק לך, תעשה תשובה. אבל שבת, אותי ביני וביניכם. מה אומרים בקידוש? מחזיקים את הכוס, חילוני, טלוויזיה עוד מעט תדלק, מחזיק את הקידוש, כי הוא ראה מאבא וסבא, הוא אומר, הוא אפילו לא מקשיב מה הוא אומר. אני מוכן לחתום שאף חילוני לא מקשיב למה שהוא אומר בקידוש. אם היה מקשיב, היה מתעלף. מה הוא אומר? ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. מה פירוש המילה ברית עולם? הסכם נצחי, לנצח נצחים. מי מדבר פה? קדוש ברוך הוא. לא יוסי שריד, קדוש ברוך הוא מדבר. נכון? ברית עולם. ביני ובין בני ישראל, אות היא לעולם. מה? שמירת שבת. מה? איך אתה מסוגל עכשיו להדליק טלוויזיה? מה, יצאת מדעתך? הרגע הצערת שאתה מקבל את קדושת השבת ואתה מתחיל לשמור את האות. עובר שתי דקות, אתה יורק על הקדוש ברוך הוא? איך, איפה השכל שלך? אנחנו עשינו פה סרט על שבת, חצי שעה סרט. לא יאומן כי יסופר איזה מהפכה זה עשה פה בארץ. אני יודע בוודאות על מאות שכתבו לי אישית שהתחילו לשמור שבת. בשלושה חודשים האחרונים. מאות, ומי יודע כמה אלפים יש לו. כל אחד תורח לחפש אותי באמריקה ולשלוח לי הודעות. יש הרבה שנהיו, ועכשיו הכרתי אותם בסיבוב. באו אחרי הרצאות, מהסרט התחלתי לשמור שבת. מהסרט התחלתי לשמור שבת. ויש עוד סרט חזק, תכלית החיים. צצה של סרט, באיכות של קולנוע. כמה חיים זה הופך בעולם, הסרט הזה. עשינו 9 סרטים בכמה חודשים. הופך פה את כל הארץ. אנשים שגדלו כאן כגויים גמורים, נפתחו להם העיניים. אפילו הכניסו את זה בטלוויזיה, בערוץ 10 קטעים מזה, עד כדי כך. זה מתפשט לכל פינה. אמרו לי החילונים שדיברו, אם הייתי יודע את מה שאתה אמרת בסרט הזה על שבת, בחיים שלי לא הייתי מעיז פעם אחת לחלל שבת. בחיים, אני פשוט לא ידעתי מה זה. ואז כואב לך הלב, יאללה, איזה כאב לב. כל כך הרבה ישראלים יובדו בגלל שהם לא יודעים אפילו מה זה. לא חבל, לא כואב הלב. ונחרטה הנפש האם ישראל. הוא יודע ששבת זה יום חשוב, אבל לא מבין מה חומרת הקדושה ומה גודל העונש. לא יודע. אני אמרתי לאיזה ספר בוחרי, מה אתה עושה בשבת שאתה לא יכול לשמור שבת? מה העבודה שלך? שכחתי שכל הבוחרים ספרים או מוכרי זהב. אז הוא אמר לי, אני ברבר. ספר, אמרתי, כן, כן. אמרתי לו, אתה ידעת שכל פעם שאתה חותך שערות ככה, בום, זה יותר גרוע מרצח בעיני השם? מסתכל עליי ככה, מה? אמרתי לו, אתה יודע שהעונש של מחלל שבת יותר גרוע מהעונש של רוצח או שאתה לא יודע? אמר לי, מה פתאום, איך זה יכול להיות? אמרתי לו, תסתכל בתורה, תראה איזה עונש השם נתן למחלל שבת, איזה דברי נאצה כתובים על מחלל שבת בגמרא. בושה נוראית שכותבים עליך כזה דבר. אמרתי לו, אני יש לי בשבילך אחלה עבודה במקום $100 המזופתים האלה שאתה מרוויח, בוא תעבוד בשבילי $20,000, אני נותן לך לשעה עבודה. אתה עובד 10 שעות ביום $100. בוא תעבוד אצלי שעה $20,000. אמר לי, עזוב, עזוב, אל תעשה מני צחוק. אמרתי לו, שום צחוק. אני אתן לך רשימה של ילדים, אני אגיד לך איפה הם גרים, אתה תתפוס להם את הראש, תטביע אותם באמבטיה, איך שהנשמה יוצאת, תבוא אליי $20,000 מזוודה מזומן. עם התיק, כך. תעשה 2 באותו יום, תקבל 40. תעשה 5, תקבל $100,000 מזומן בדוק. לא שילמתי לך, זרוק את הרשימה, תתפטר. הוא מסתכל עליי ככה, אומר לי, די, נו, עזוב אותך. אני אומר לו, מה, אתה לא רוצה $20,000 בשעה עבודה? אומר לי, מה, אני רוצח אני? מה, אני יכול להרוג ילד אני? מה?
אם אני לא טועה, הוא אפילו אמר לי, ערבי אני לא יכול להרוג, מחבל. אתה רוצה שאני ארוג ילג יהודי? אם זה או הוא אמר לי או מישהו אחר אמר לי את זה, אבל מישהו אמר לי את המשפט הזה. לא משנה, אין אף קמינה, רק תשמעו מה יצא מהשיחה הזאת. אמרתי לו, תגיד לי, אני אשאל אותך שאלה. אני כתבתי את התורה, הרב עובדיה כתב את התורה, הרמב״ם כתב את התורה, מי כתב את התורה? אדם בשר ואדם כתב את התורה? בורא העולם כתב את התורה, בנים אתם להשם אלוקיכם. בכם בחרתי מכל העמים להיות לי לעם. אני עושה איתכם הסכם נצחי, שמור שבת, תייצג אותי בעולם בנאמנות, תלמד את כל העולם שבראתי את העולם בשישה ימים ובשביעי, שבת ואי נפש, ואני אתן לך על זה נצח נצחים של שכר אין סופי. או שתאבד את הכל ותסבול לנצח נצחים, אין באמצע. או תרוויח הכל, או שתסבול לנצח על הטיפשות שלך. תבחר. מה רוב העם בחרו? 70-80 אחוז בחרו במוות. ראה אנוכי נותן לפניכם היום את החיים ואת הטוב, את המוות ואת הרע, ובחרת בחיים. סימן שאפשר לבחור במוות ולא מתים מיד. עוד 30 שנה אז נתחיל לשלם על המוות הזה. וגם בחיים, זה חיי נצח, זה לא חיים פה. חתול וכלב וגוי יש להם גם כן חיים. חילוני כופר, גם הוא חי עד גיל 90. גיל 94 עד הוא חולם, אני אהיה עוד ראש ממשלה מחר. מה, חסרים כאלה? מה, הם לא חיים? אלא מה? ובחרת בחיים, יא חביבי, חיי נצח. גם הרשעים חיים, מה? כי לא אכפוץ במות המת. אומר לך הקדוש ברוך הוא, שמע יא חביבי, ראש השנה, ספרי חיים ומתים נפתחים. צדיקים, רשעים, בינוניים. אם אתה מת עכשיו, אני בודק אותך. אם אתה צדיק, חתמתי אותך בגיל 38 לחיים. גיל 39 חיים. גיל 40 מוות. גיל 42 חיים. גיל 50 מוות. גיל 51 חיים. הולך מבר מצווה עד גיל 80. בעיקר הסוף הכי חשוב. הכל הולך אחר החיתום. אם הסוף היה טוב, כמו בביטוח לאומי. יש אנשים באמריקה, זה נקרא social security. אתה צריך שלם, אני חושב, 7.5% מהמשכורת שלך, והממשלה חוסכת לך את זה לימי הזקנה. שנאמר, אל תשליחני לעת זקנה. אבל יש כאלה, הרי כתוב בגמרא, חכם עיניו בראשו. אבל לא כל אחד חכם, יש כאלה פלגמטיים. הם לא רואים את הנולד. אז מה הם רוצים? תחמן את הממשלה. אז מה עושים? לא משלמים. אז חכם שבאמת הוא פיקח, הוא גם תחמן וגם חכם. איך זה מסתדר? רוב שנותיו הוא לא משלם. אבל כשאתה יוצא לפנסיה, נגיד בגיל 60, אם תשלם בשלוש שנים האחרונות מלא על מה שאתה מרוויח, תצעיר על הכל, הממשלה הולכת רק אחרי השנים האחרונות. לא עושים ממוצע של 30 שנה. בטיפשותם, האמריקאים, נאיבים. בארץ אי אפשר לעבוד על הממשלה, לא כאלה פריירים. אבל באמריקה יש עוד פרצות. זאת אומרת, אם הממשלה רואה שמגיל 57 עד גיל 60 הצערת על 20 אלף דולר בחודש, שילמת 7%, הרבה, ככה תקבל עד יום מותך מה ששילמת בשנתיים האחרונות. אבל יש כאלה כל כך התרגלו לתחמן ולרמות, עד הרגע של הפנסיה מרמים, ואז הם נתקעים עם 700 דולר עלובים. לא מספיק אפילו לסחור שירותים בהרלם. הבנתם? זה אמריקה, זה חיים יקרים. אז אני, אחד אמר לי את זה לפני חודש, איזה טיפש אני, שילמתי ביטוח לאומי קצת, אמרתי לו, טיפש, לפחות שנה האחרונה היית משלם, זה יביא לך כסף עוד 20-30 שנה, איך לא חשבתי על זה? הבנתם מה הולך פה? אז הוא אומר לך, יא חביבי, שמע טוב, עכשיו אתה בינוני, בין ראש השנה ליום כיפור, תעשה עכשיו תשובה אמיתית, השבת אני שומר, הקדוש ברוך הוא אני שומר, חודש אלול אני שומר, דרשו השם בהיותו קרוב. אמרתי לבוכרי הזה, מה אתה חושב, זה צחוק? אם אתה תלך ותהרוג אנשים, זה עבירה פחות חמורה מזה שאתה הולך לרצוח ילדים. רק אתה לא יודע את זה, כי גדלת בניו יורק פה, או גדלת באוזבקיסטן,
או גדלת בתל אביב, או בת ים או באר שבע, מה זה משנה? כל העולם אותו סיפור. אם היום למדים, תבוא לילד חרדי, תגיד לו לחלל שבת, תיתן לו עכשיו יופי של גלידה. הוא ייגע במנורה, הוא ידליק, ילד חרדי, מה? חלל שבת, שגץ. ירוץ, אני בא אל האחד, חבר ילדות שלי פעם לשבת, גדלנו ביחד בשכונה. זמנתי אותו לשבת, חילוני. הוא לא הבין לאן הוא בא עדיין. כשהוא הופיע לשכונה החרדי איפה שאני גר, אז הוא בא בלי כיפה. אם היה בא למוחמד, היה מוריד את הנעליים כבר מהתחנת אוטובוס. אולי מורידים במסגד, אולי בבית, לא יודע. אבל הוא בא לשכונה חרדית, בא בלי כיפה. איך שהגיע הבן שלי, אז היה תינוק, היה בן 3-4. אומר לי, אבא, אגוי כן. בא לכאן איזה גוי. אמרתי, מי עכשיו בא לפה ערב שבת, שעה לפני שבת גוי? מה, נבלתי, מה, מי יודע עכשיו מה? בשכונה של חרדים, מה? אני בא, אני רואה, הוא הגיע. אומר לי, ככה מסתכל עליו, אומר לי, איזה בושות. הבן שלך קרא לי גוי. מה זה, מה? מה הוא ראה בי שקורא לי גוי? לא יקל עדיין. אמרתי לו, הילדים פה בחיים שלהם לא ראו חילוני, מה? הם חיים בעולם נקי, עולם של קדושה וטהרה וצניעות. הם לא ראו בחיים שלהם בן אדם שמתלבש כמו בהמה ערום ברחוב. הם לא ראו בן אדם שצורק ברחוב ומקלל וכל הגוף שלו קעקועים והישבן שלו בחוץ. והולך עם כפכפים, הם לא ראו כאלה דברים. הם רק רואים אנשים עם מידות, עם אצילות, אנשי חסד, אנשי תורה, עם ספרים ביד, נשים שמחוסות באצילות, רואים בתים קדושים. מה הם ראו הילדים האלה? מה הם גדלו בזוהמה של העולם השקר הזה? עד היום, כמעט 17 שנה מאז שזה קרה, כל פעם שהוא רואה אותי, אתה זוכר? חבר שלך קרה לי גוי. אתה זוכר? לא יאומן, הוא אומר. קרה לי גוי. הוא לא יודע שזה לא הבן שלי קורא לו גוי, זה הקדוש ברוך הוא קורא לו גוי. זה הוא לא יודע. אני כבר אמרתי לו כמה פעמים, אבל הוא עושה את עצמו לא מבין. שם הוא יבין טוב טוב. בעזרת השם, אני דיברתי איתכם כאן חזק, בגלל שביקשו ממני בכניסה לפה, כבוד הרב תפציץ. נכון? מי ביקש ממני להפציץ? איפה הוא פה? רק אתה, לא היה עוד כמה. אמרו, כבוד הרב, לא נתן דרשות עדינות פה. לא מדין, תפציץ. שאלתי אם להפציץ בכדורים או עם פגזים. מקווה שלא הפצצתי עם פגזים. אני מבטיח לכם שכל מה שאמרתי זה 1,001,000% אמת. מי שכאן עדיין לא שומר שבת, תחשוב 100,000,000 פעם בין עכשיו לשבת הזאת, אם אתה רוצה לחזור על הטעות הזאת. אני מוכן להחזיק עכשיו את התורה ולהישבע לכם, להישבע לכם, שאם אתם תתחילו לשמור שבת עכשיו, תראו איך כל החיים שלכם מתהפכים לברכה. העושר, השמחה, שלוות הנפש, פרנסה, שלום בית, ילדים, הכל יתהפך לטובה. וזה עוד לא ההתחלה של השכר בכלל. השכר הוא בכלל לעולם הנצח. שבת היא מקור הברכה. על רוצח לא אמרו עליו, הרי הוא כגוי. היה כאן ראש המאפיה, פיצצו אותו בתל אביב. שמו לו פצצה, התפוצץ האוטו שלו בצהריים פה בתל אביב. מישהו אמר לי, אבל הוא היה שומר שבת. שמענו שבת, בא לשבת עם כיפה, יושב בבית הכנסת. אבל פרוטקשן, סמים, מה לא, מי יודע מה עושים העבריינים האלה, מי יודע. עולם הפשע זה לא בדיוק 100 שערים, כן? אז אמרתי בלב שלי, ריבונו של עולם, תראה את החילוני הנחמד הזה. איזה לב טוב, איזה עדין, זבוב הוא לא יכול להרוג. תראה איזה עיניים חמודות יש לו, תראה איזה ממש כואב הלב. אתה מסתכל עליו, אתה אומר, תראה, זה מחלל שבת, אבל הוא לא גובה פרוטקשן, לא מוכר סמים לילדים, לא מרביץ לאנשים שעובר להם עצמות שהוא גובה להם חובות, לא עושה כל מיני דברים שמי יודע מה עושים העבריינים האלה, והוא בשמיים נחשב גוי, אין לו חלק לעולם הבא, ביום שהוא מת הוא נקרת לנצח נצחים, נצח נצחים. וזה שמי יודע מה עשה, רצח, שעבר עצמות, לא יודע מה, לא יודע, אני רק משער לפי מה שנהוג. אבל שמר שבת, מת כיהודי.
איציק מהאוניברסיטה העברית נחשב גוי ומת גוי, אם לא עשה תשובה. וראש המאפיה ששמר שבת נחשב יהודי. קוברים אותו לבית קברות יהודי, את המאפיונר. ואת איציק הדוקטור למשפטים, דוקטור למשפטים. אבל מה, חלל שבת. זורקים אותו לאלף הזזל, זה מה שיהיה הסוף שלו, לנצח נצחים של ייסורי מוות. מי שלא מאמין, שיצפה בסרט שלי על שבת. יש לי הרבה הרצאות בנושאים האלה, אין אפשר בשעתיים את כל התורה לסכם, כן? אבל אני אומר לכם, בעיקר אני מדבר למחללי שבת פה. רק את זה תשנה כבר מצבך טוב, 60% מהיהדות בכיס שלך כבר. שמירת שבת, הכל כבר יבוא. אמר לי ראש ישיבת הנגב זצ"ל, הרב ישראל מאיר, הוא בא לניו יורק, הכניס אותו באמצע דרשה שלי, בדיוק ראיתי אותו, אז התחלתי לקצר ולסיים כדי לתת לו את הבמה. כשהוא עלה לבמה, הוא כבר היה, אני חושב, בן 80, ממש קרוב לפטירתו זה היה. הוא קרא לי ככה, עשה לי עם היד, ראש ישיבת הנגב, אחד מגדולי הדור היה פה, אמר לי ככה באוזן, תמיד, תמיד, תמיד תדבר על שבת, זה הכי חשוב. תדבר על שבת. אם הם ישמרו שבת, הם ישמרו כבר הכל. כמה הוא צודק, וואי, וואי, וואי. אתה מדבר על זה, אתה מדבר על תפילין, הוא נשאר חילוני. הוא יסכים להניח תפילין, אתה קורא לו, תגיד לו, מה אתה? אתה בעל תשובה או שאתה חילוני? אני חילוני. אז מה אם אני מניח תפילין? אני חילוני. כל מצווה שתגיד לו לקבל על עצמו, הוא עדיין מגדיר את עצמו חילוני. תגיד לו, אתה מסכים לכון קשר? תפסיק עם הטרף. בסדר, אני אתחיל מהיום ועלה לכל כשר. מה אתה? חילוני. תתחיל להניח תפילין. מה אתה? חילוני. שים מזוזות בבית. אין לך מזוזות. אין בעיה, אני אקנה מזוזות, $500 ישים בבית. מה אתה? חילוני. תסכים לעשות ברית מילה לבן שלך, אל תהיה כזה שמאלני. תעשה לו ברית. אין בעיה, תביא את המועל. מה אתה? חילוני. תגיד לו, תתחיל לשמור שבת, והוא הסכים, הוא כבר לא אומר, הוא חילוני. הוא בראש שלו השתנה לו הסוויץ'. עברתי היום צד. תראו מה הכוח של שבת. אני אסכם בסיפור ובזה נסיים. יש כאן פעם, יש פה מועל, הוא עד היום חי, המועל הזה. קוראים לו אבואב. שמעתם את הסיפור הזה או לא? המועל אבואב יום אחד מקבל טלפון מאחת מחברי מרץ, מתל ברוך, שם הצפון תל אביב. אומרת לו, כבוד הרב, אתה מועל? כן, קיבלתי את הטלפון שלך מפלוני אלמוני. יש לנו מחר ברית לבן. הבנתי שביום השמיני, מחר זה הברית. אתה פנוי לבוא לעשות את הברית מחר בבוקר? הוא מבין שהוא מדבר עם חילונית, אז הוא לא היה כל כך מופתע שהיא מטלפנת 24 שעות לפני הברית רק לבדוק, כן. אמר לה, כן, כן, אני מחר דווקא פנוי, איפה אתם נמצאים? צפון תל אביב, זה הכתובת, טוב. אומרת לו, תראה, אני אגיד לך, כבוד הרב, האמת, אני ובעלי מאוד התלבטנו בשמונה ימים האלה, בשבוע הזה, מאז שהוא נולד, אם למול אותו או לא. בסופו של דבר, אחרי ויכוחים, החלטנו שכן, כי יום אחד הוא יהיה בצבא, הוא יהיה במקלחות, ואנשים יסתכלו ויראו שהוא ערל. לא כך נעים. לא אכפת להנחלה מדעת. רק שלא יהיו לו בושות משאר החבר'ה בצבא. זה הם חשבו. אז המועל הזה אומר, וואה, וואה, איפה נפלתי? מי יודע מה הולך להיות שם בברית? אבל מה המצווה למול ילד יהודי? אם ההורים לא מעלים אותו, בית דין חייב למול אותו. אמר לה, בסדר, תבוא מחר בשעה 8:00. אמר, זריזים מקדימים למצוות, אלה מהדרים, 8:00. אפילו החרדים חכים לפעמים לצהריים, 8:00. הוא עוד לא הבין לאן הוא נופל. הוא מגיע למחרת לווילה שלהם שם, 8:00, דממה. כמה שמאלנים עם הכלבים שלהם בהליכת בוקר, אין אף אוטו בבית, חוץ מה-BMW של האישה, וזה, הוא מסתכל ככה. אולי נתנה לי כתובת, אני חייב לבדוק, בודק, דופק בדלת. שלום, כבוד הרב. שלום, הגעתי למקום הנכון? כן, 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 תשמע, כבוד הרב, אני חייב לבקש ממך טובה. הצ'ק על השולחן במטבח, והילד הוא בלול, בחדר שם, שם, אתה רואה שם? כן. ואני חייבת לרוץ לעבודה, ועוד מעט הבייביסיטר תגיע 8:30. אכפת לך כשאתה מסיים את הברית,
להמתין עם הילד כאן כמה דקות, הוספתי כבר לסכום של הברית, הוספתי עוד כסף על התרחה, והמטפלת תבוא, ובבקשה רק תשמור על הילד עד שהמטפלת תבוא, אני חייבת לרוץ לעבודה. תודה רבה, תודה רבה, אני חייבת לרוץ, בעלי כבר עזב בבוקר, הלכה והשאירה אותו לבד בבית. לפחות הם בוטחים ברבנים, השאירה אותו לבד בבית. המסכן הזה, אבואב, הוא בא לחדר, רואה ילד יהודי שם, שוכב בלול, צריך לעשות לו עכשיו ברית מילה, אומר, פעם ראשונה הייתי גם סנדק, גם מועל, גם כיסא של אליהו הנביא, גם עמידה לברכות, גם נתתי לתינוק שם. אז הוא אומר, בזמן שהתינוק ישב על ברכי, ובאתי למול אותו, ואני מסדר כבר, עומד לפני, אז אתם יודעים, כבר התינוק מתחיל לפקוט לפני החיתוך. אז התינוק צורח והדמעות נוזלות, אומר, אני לא יכולתי להחזיק מעמד, לאיזה שפל עם ישראל יידרדר. פרצתי בבכי נורא, הוא אומר. כל כך התרגשתי בברית הזאת, כמו אף פעם שלא התרגשתי. התינוק בוכה והדמעות שלי נופלות על הדמעות שלו, ועשיתי לו את הברית, וזה פעם ראשונה בחיים שראיתי כזה מציאות שאנשים אפילו לא יודעים מה זה ברית מילה. לא מסיבה, לא סעודה, כלום. הצ'ק על השולחן. זה התחלת הסיפור. חלפו להם השנים, יום אחד, הוא מקבל טלפון, שלום, אתה המוהל? אני גם מוהל בין היתר, כן? שמך אבואב, כן? אתה זוכר פעם באת לווילה ברחוב כך וכך ומלת את בני? נכון? איך אני יכול לשכוח כזה דבר? אני לא מבינה מה יש לילד. יש לילד בעיות פסיכולוגיות קשות, והוא מבקש רק לשוחח עם רב. ואנחנו לא מבינים איפה זה בא, אנחנו מאוד מאוד חילונים, ונתנו לו חופשיות, והוא כל הזמן רוצה לשוחח עם רב. אתה מוכן לדבר איתו? אנחנו גרים באותו בית. הלך לשם, מדבר עם הילד, הילד אומר, אני לא טוב לי בבית ספר. אומר, מה אתה רוצה? אומר, אני רוצה ללמוד תורה. ילד שמאלני, חילוני, גדל אצל שמאלנים. אומר, אני רוצה ללכת לישיבה ללמוד תורה. Out of nowhere, בלי שום היגיון בכלל. נכלה, ילד שמע דרשנים, אבא שלו, סבא שלו צדיק, מישהו, אח שלו חזר בתשובה. זה בא מאיזשהו מקום. בלי שום הסבר. הוא אומר להם, הילד אין לו שום בעיה פסיכולוגית. הילד, אתם אנשים נאורים, אתם מחנכים את הילדים להיות עצמאים. הילד רוצה ללמוד יהדות. נכון, נכון, אבל אנחנו לא דתיים. אל תדאגי, אני אטפל בו, אני אהיה כמו דוד, אני אהיה בשבילו. אני אכניס אותך לישיבה. וואלה, לקח את הילד הזה, הכניס אותו לישיבה, אני הצדיק גמור. תראו מה זה עולם. איזה עולם, איך התעוררו בו, אומר, אין לי ספק שהדמעות שאני בכיתי עליו בברית וריחמתי ובירחתי את המסכן הזה, הועילו, לב נשבר ונתקה, מה אומרים בברית? לב נשבר, כשאמרת המשפט הזה, לב נשבר ונתקה, אלוקים לא תבזה, זה היה לב סופר נשבר. יש פה זה אחד, נולד לו ילד, אז הילד בגיל שנתיים וחצי, שלוש, עוד מעט מכניסים אותו לגן, גנון, אז הוא מלמד את הילד, כמו שכתוב בהלכה, מה מלמדים את הילד, משפט ראשון? תורה ציווה לנו משה. אז הוא בא לילד הקטן שלו, תורה ציווה לנו משה. הילד יצא אבל, לא מגיב. נותן לו כפה, תורר, תורה ציווה לנו משה. הילד ככה, אומר, איפה נפלתי עכשיו? ככה כל השבוע, תורה ציווה, ככה הילד. בסוף התייאש, אמר, טוב, כנראה הוא צעיר מדי. טוב, יוצא איתו לרחוב, פתאום עובר זה עם העגלה והסוס, אבטיח על הסכין. שמעתי שהוציאו אותם מהחוק העגלות האלה פה בארץ. אבל עד לפני שנה הם היו באים, צועקים, אבטיח, מתוק היום. כל השכונה יורדים, קונים אבטיחים. אז פתאום הילד הקטן בן שלוש שומע, הוא צועק, אבטיח. אז הילד התחיל לצעוק, אבטיח על הסכין. מסתכל על הילד, אומר, מאיפה עכשיו שלפת לי דיבור? אני מנסה ללמד אותך שני מילים, תורה ציווה לנו משה, כלום. פתאום שמע, אבטיח על הסכין, התחיל לחזור אחרי האיש. מהר הוא בא לרב,
כבוד הרב, תסביר לי בבקשה מה מונח פה, אני חייב להבין. אני שבוע מתחנן אליו, תורה, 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 ציווה, ציווה, לנו, משה, שום דבר. שמע פעם פעמיים אבטיח על הסכין, מדקלם, מה הולך פה? אמר לו הרב, יש כלל בחיים, דברים היוצאים מן הלב נכנסים אל הלב. דברים שיוצאים מהשפתיים מתנדפים ברוח, לא נכנסים לאף מקום. אומר, אתה רק אמרת, יש ציווי ללמד את הילד, יאללה, תן לי לעשות ולברוח. לא בא מהלב, תורה, ציווה, סתם, שטויות, זה יוצא מהשפתיים. אבל זה האבטיח, יש לו משכנתא מחר לשלם. שהוא עוצר בחום של 40 מעלות בשכונה בבת ים או חולון, לא יודע איפה, וצורח אבטיח על הסכין, מה עכשיו עובר לו בראש? תרדו, תרדו, למה אם לא מחר אני אזרק מהבית? אני חייב עכשיו 3,000 שקל דחוף עד מחר. אז שהוא צועק אבטיח על הסכין, מה עובר לו בראש? חייב להכיל את הילדים שלי, זה דברים היוצאים מן הלב. אמר לו הרב, הוא צועק מהלב, אז זה נכנס מיד ללב של הבן שלך. מיד הוא הבין. אתה מדבר מהשפתיים, זה לא נכנס. אני דיברתי איתכם דברים היוצאים מהסופר לב. סופר דברים היוצאים מן הלב. מכל הלב. אז אני בטוח שהם ייכנסו גם אל הלב. גם אם יהיו תלונות, יגידו קשה, היה קשה, היה יותר מדי קיצוני, אני לא מתרגש, אני רגיל לזה. אדרבה, זה סימן טוב. מי שמפריע לו דברי הדרשן, סימן שהוא המצפון שלו עובד הכי טוב. מי שמבסוט, הכל רגוע וחוזר לעבירות שלו, המצפון שלו כבר מת. הרי במקוץ אמר, כל אדם, כל יהודי כשר, צריך לדמיין במחשבתו שהשטן עומד לצידו עם גרזן ביד והראש שלך מונח כמו בגיליוטינה והשטן היד שלו מונפת ועוד שנייה הוא מוריד את היד וקורט לך את הראש. איזה פחד, תדמיין רגע עכשיו דאש, מוחמד תפס אותך, אל יהוד, שים את הראש שלך על השולחן והוא מחזיק ככה את הגרזן ואתה כבר יודע מה הם עשו לאנשים עם מחשימם ואתה ככה כולך רועד ומזיע, סליחה על הביטוי, כבר עשית במכנסיים. ועוד שנייה הוא מוריד לך את הראש, איזה פחד. ככה אומר הרבי, אדם צריך לחשוב שהשטן עומד לצידו עם הגרזן, ועוד שנייה מוריד לו את הראש. והוא אמר עוד משפט הגאון, ככה הוא אמר, זה משפט האחרון להיום. הוא אמר, ואם אתה לא מצליח לצייר בדמיון שהשטן עומד עם היד ועומד לקרות לך עוד שנייה את הראש, אם לא תעשה תשובה, סימן שהשטן כבר קרת לך את הראש. בגלל זה אתה לא מסוגל לחשוב. אם אתה מסוגל לצייר את זה, סימן שהמצפון שלך עוד עובד, אתה עוד תנצל בסוף. אם גם זה אתה לא מסוגל לחשוב, סימן שכבר קרתו לך את הראש לעלינו. חס ושלום. חס ושלום מיליון פעם. יהי רצון שכל מי שהיה כאן, קודם כל תודה רבה למיכה, איזה השקעה, בא לחולון, רץ לשם, כל מיני מקומות. בקשר איתי הרבה זמן כבר. יש יהודים שתופסים יוזמה, אכפת להם. מה הם צריכים בינינו את הכאב ראש? אבל אכפת להם. כואב להם, רואים אחרים, מביאים אותם, מתחננים אליהם, מביאים, סדרים שולחנות מהבוקר, עושים טלפונים. אין לך אהוב על הקדוש ברוך הוא יותר מאלה, מזכי הרבים. כמו שאמר הרב כאן, אמר לכם את רבנו בחיי, בחובות הלבבות. מה שהוא אמר, אמת לאמיתה, הוא כותב, אדם הגיע למדרגה של שלמות של נביא. אתה והנביא שהיה אותו דבר. הוא מדבר עם השם, אתה במדרגה לדבר עם השם, לראות נבואות. מי יכול לראות נבואות? לא ישווה לאדם שהוא מזכה את הרבים. וכולם חושבים, טוב, זה רק אלה שמחזירים בתשובה, הדרשנים הגדולים. מה אני עמך עכשיו, הנהג אוטובוס, הנהג מונית? מה לי עכשיו להיות הנביא ישעיה? אני יכול לעבור את הנביא אני? הוא לא ישווה אליי בגלל מה, אני מזכה הרבים? מי אני? אני לא למדתי יומיים בישיבה, מה? איך אני מזכה הרבים אני? שורה ברשי אני לא מבין. עוד אני בעצמי לא 100% שומר, איך אני מזכה הרבים? יש לי חדשות בשבילך. בעולם שהקדוש ברוך הוא נתן לנו בדור הזה,
אלקטרוניקה, פייסבוק, יוטיוב, אפשר ב-10 לחיצות כפתור ביום להגיע לאלפי יהודים. אפשר להשפיע על מאות יהודים ביום. פתאום הוא הולך, מביא את התפילין, שם, זה הולך לך לשמיים, בחשבון. תכפיל את זה ב-40 שנה של עבודה עם הציבור, ותראה שעברת את גדולי האומה. מה שאתה יכול לעשות, אתה, איציק, אבי עם השכונה, אבי עם הג'ינסים החורים, בקושי שומר שבת, קם ב-10, בא לבית הכנסת ב-10 בקושי לברכת כהנים של מוסף, מסתכל על עצמך, מתבייש, איזה אני חרדי אני בעל תשובה אני, טוב, לפחות אני לא הפושטק שהייתי. אז מה אני עכשיו, אני אחד כמוני אחזיר בתשובה יהודים? בטח שכן. בטח, תשלח הודעות, הנה, אלפי אנשים. יש פה ישראלים תפסו יוזמה, פתחו דפי פייסבוק, עשרות אם לא מאות אלפים של אנשים יש להם. כל רגע מפיצים הודעות, דברי תורה, זה משפיע על אנשים, אנשים חוזרים בתשובה. הם באמת שם החילונים, זה לא שאתה עכשיו מעודד אותם לבוא לפה, הם שם כל היום. במקום שיהיה אצל הדוגמנית, יהיה אצל הרב. בזכותך. אתה יכול לעבור את אברהם אבינו בזכויות. אברהם אבינו דיבר למיליון איש ביום? דיבר ל-300 ערבים ביום, זה כן. הוא דיבר למיליון אנשים ביום, למיליון יהודים אברהם אבינו דיבר? כל דבר שאני מכניס אצלי בדף של הפייסבוק, 85 אלף איש יש להם גישה אליו כל שנייה. עם החברים שלהם 300 אלף איש. פעם שמתי כתבה אחת אצלי בדף, תוך 4 שעות היה לזה 1.25 מיליון צפיות פה בארץ לבד. 1.25 מיליון צפיות ב4 שעות. עכשיו אני שואל אתכם, ביני לבינכם, קחו את כל התנאים בגמרא, רבי שמעון, רבי עקיבא, רבי יוחנן, מי שאתה רוצה. קח את הרמב״ם, קח את כולם. הם זכו פעם אחת בחיים שלהם להגיד משהו שנשמע על ידי 1.25 מיליון אנשים? במכה? האדם הכי פשוט בעולם היום יכול לעשות מה שלקח לרמב״ם 20 שנה בזיכוי הרבים. 800 שנה תאסוף עוד יהודי למד רמב״ם, עוד יהודי, עוד יהודי, עוד יהודי. בסוף הגעת נגיד ל-10, 20, 30 מיליון איש. אתה חי פה בשכונה 4-5 שנים בהפצה בדיסקים. דיסקים, אין לך יותר טוב מהדיסקים. אין, אני ערב, ערב. כל מי שיתמוך בדיסקים. אנחנו עכשיו מחלקים 100,000 דיסקים. שבוע לפני ראש השנה, עוד לא גמרנו את הרשימה. צריכים גם תרומות וגם אנשים שיקחו קרטונים ויחלקו לחברים, לאנשים, בכל מיני מקומות. מי שרוצה להשתתף שבוע לפני יום הדין, זה יכול להכריע את כל הנצח שלך. אולי זה יום הדין האחרון, לפי מה שהעניינים מתנהלים בעולם. צ'אנס אחרון, לפני שהרכבת עוזבת. תאר לך עכשיו שבוע לפני יום הדין, אתה חייב בגדול. אתה עומד בפני איבדון לנצח נצחים. לקחת קופסה עם 1,000 דיסקים. חילקת לאנשים, התחילו להתעורר. שבוע לפני ראש השנה יום הדין, יום כיפור. הכל מתהפך אצלך לחיובי. אם זה נתת כסף, אם זה הלכת לקחת קופסה וחילקת, שלחו לך עד אליך. 054-842-0242, שחר שמאי הצדיק, רמת בית שמש, מפיץ דיסקים שלי בחירוף נפש, הוא ואשתו ועוד כמה צדיקים. אבי שי, בחירוף נפש, בכל מצב, בשמחה, יום ולילה מפיצים, המכונות עובדות, לא ישבותו יום ולילה. כבר אלפי אנשים פה חזרו בתשובה רק מהדיסק, חתכת פלסטיק, שקל 20 לדיסק עולה לנו לייצר. שקל 20, משפחה שלמה שומרי מצוות. איזה עולם. איך אנשים לא קופצים על זה כמוצא שלל רע, אני משתגע. כמוצא שסס אנוכי על אמרתך, כמוצא שלל רע, מיליונרים, מקבלים מיליוני דולרים, כסף, ירושות, לוטו, טוטו, לא יודע מה. קום לרוץ, יש, סוף סוף יש לי כסף לתת כמה אלפי דולרים או שקלים, לא יודע מה. תן לי, אני, יש לי בני דודים, יש לי חברים. הם כמו גויים מסכנים. בואו ניתן להם את הדיסק הזה עם התשעה סרטים, נראה שהם יישארו חילונים. תן להם אפילו כסף שיראו. יש אנשים אומרים לי, אני לא יכול לדבר עם הבן שלי. לא מקשיב לי. אני אומר לו, תן לבן שלך 500 שקלים מתנה, שף תראה הרצאות כל היום. קח 1,000 שקלים, שף תראה. זה ההשקעה הכי טובה שעשית. בסוף היום הבן שלך יבוא, אבא, אני עמום. לא ידעתי שזה ככה. תורר, אמרנו, זרעת את הזרעים, אתה לא צריך לדבר איתו יותר.
עכשיו שעושה עבירות עם החברה שלו, נשרף לו הלב. אתמול לא נשרף לו הלב, היום כן. מחר שהוא נכנס עם החבר'ה למכונית, הוא מרגיש השם. עוד חודש הוא בא, אבא, אני רוצה להתחזק. נפרדתי מהחברה, מה, הבנתי שזה איסורי קראת, לא כדאי. ככה זה עובד. 21 שנה ניסיון, מספיק לכם או לא? יום, יום, שעה, שעה, 20 שעות ביום? זה מספיק ניסיון. ככה זה עובד, בדוק. רק בדברים האלה להשקיע, בהצלת נפשות. רק בזה, בזה, בזיכוי הרבים. מי שאין לו כסף, יכול לשכנע עשירים שהוא מכיר לתת כסף. כתוב בגמרא, כל המעס, גדול המעשה יותר מן העושה. אתה תפרן, אני מרוד, אין לך כסף, דמי אבטלה אתה חי. אבל יש לך דוד עשיר, דוד יצחק, יש השקעה אדירה. תיתן $5,000, 100 מיליארד מצוות יבואו לך בשנה. תראה איך זה גודל, איך זה עובר, בנים, נכדים, זה, אתה מסודר לנצח. הוא עושה חשבון, מה זה 5,000 בשבילי? אני עושה את זה בשעתיים. האחיין שלי מבקש, יאללה, קח, קח צ'ק. למי? קנית את עולמך, אתה תפרן מאדמי אבטלה. קנית את עולמך, 20 חילונים חזרו בתשובה מהכסף של הדוד שלך, בשמיים נחשב שאתה נתת. גדול המעשה יותר מן העושה. פתחת את הבית שלך לשיעורי תורה, פעם בחודש, פעם בשבוע. שמת פליירים, רצת, עזעת ב-40 מעלות, תלית פליירים. מה אתה חושב, אתה עובד בחינם? כל החיים שלך תחיה, תהיה חרדי במאה שערים, לא תעשה מה שמזכה הרבים עושה ביום. זה אנשים לא מבינים. זה איך אומרים, זה לא לוטו, זה 100,000 לוטו להרוויח, להציל יהודי אחד בתשובה. 100,000 לוטו לא ישבו לזה. כי זה אחרי 50 שנה מצטבר למיליארדים של מצוות שבא לך לחשבון. הרי אתה לא תעשה מיליארדים של מצוות. גם אם תהיה אברך כל אלו תגיע למיליארדים. אז מה אתה, יש לך בגרושים, אתה יכול להפוך את העולם. תראו איך השם עשה את זה, זה מדהים. איך השם עשה שבחינם אפשר להציל מיליוני יהודים. בחינם, בחינם. פייסבוק לא עולה כסף כמעט. יש לפעמים שאנחנו משקיעים על פרסום, ברוב המקרים, בהרבה בחינם, זה לא עולה כלום. זה רק מתנדבים טובים שעובדים על זה יום ולילה. שם סרטונים ביוטיוב, זה עולה כסף? גם בחינם. דיסק עולה כלום, כמה? שקל 20, מה זה? מסטיק. כמה עולה מסטיק פה היום בארץ? בערך שקל, לא? אתה לא רוצה לוותר על מסטיק ביום? לתת דיסק של 30 שעות הרצאות לאיזה כופר? ולהציל את הנשמה שלו ואת הילדים והנכדים שיהיו לו במחיר של מסטיק. הדברים שאני אומר, הגיוניים או לא הגיוניים? מה אתם אומרים? יש מישהו שלא משתכנע? אוקיי, כולם לפתוח את הארנקים ולעמוד בתור. אף אחד לא השתכנע, ראיתם איך השטן עובד? אם הייתם משתכנעים, לא הייתם נותנים לגמור. עזוב, עזוב, מה אתה צריך לשכנע אותנו? כמה כסף צריך לגמור את ה-100,000 דיסקים? רק תגיד, אני את הפנסיה שלי שובר. אבל היצר הרע עושה את שלו. ככה זה העולם, תדעו לכם. שהברזל חם, עכשיו יש הזדמנות. עוד שעה הוא קר, הלך הכל. יש את הרגע, את השעה. עכשיו או אם לא עכשיו ומתי. יהיה רצון שכולם כאן יזכו, יותר חשוב מהכל שקודם כל אתה בעצמך תחזור בתשובה. וגם תזכה לזכות אחרים, שנה טובה ומוצלחת, כתיבה וחתימה טובה, ניפגש בעתיד בעזרת השם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.